רגע, ואז תמשיכו לדבר ליד הקנקן. אני לא חלק. מה זאת אומרת אתה לא חלק? אני לא יכול להשתתף היום. הוא סתם בא לדבר איתנו קצת. אוקיי, אז דבר איתנו קצת. אוקיי, סבבה. אז לפני שאני יורד, אני רק אשמח לשמוע אם יש החלטה שונה לגבי ג'ני. אוקיי, מי בעד להשאיר את ג'ני לפחות עד למפגש אחד? שירים את היד, אנחנו יודעים לכלן שעידן בעד. מי בעד מה, להשאיר את ג'ני? להשאיר את ג'ני למפגש אחד, לראות איך היא. תראוי? אני שם, אני נמנע. נהדר. טוב. כלן, אתה נמנע? כן. אוקיי, נראה לי. נחלטה שלי. כל עוד יואל לא מצביע להעיף אותה, יש רוב. כן, כל עוד יואל נהנה לסרק אותה, זה יואל... אני מאוד נהנה לסרק אותה. נהדר, אז לא תדעו. זה מה שחשוב. כן, זה פעמים זה קשה, ג'ני, כי לפעמים היא התגלמות האקראיות, לפעמים היא כל כך לא חברתית שבא לך פשוט לדפוק בנגחה ולשלוח אותה לממד אחר, אבל... יואל, אני זוכר שאתה דיברת רבות עם אנשים שבאתי לדבר איתך ויצאת לעזור להם על העניין שאתה צריך לפתוח דלתות לשחקנים האחרים שיוכלו ליצור אינטראקציה עם הדמות שלך, הוקים שיהיה להם, אז תיצור. אני חושב שיצרתי, אבל אני אצור עוד. כן, אבל יואל, אל תיצור את זה לרמה של של המדיק שלנו. סליחה, שם יש יותר מדי הוקים, אף אחד כבר לא יודע לאן לגש, כולם שם כזה מוסים טוב. This crazy French guy. French guy? כן, אז עידן משחק, עידן משחק מדיק צרפתי ב-Living Ship. כן. זו טיפה בסדר מאוד בראש. מאוד מאוד תקין. מאוד מאוד תקין בראש שלו. המדיק שלכם בסדר גמור בראש. 100%. כן? 100% ההגדרה יפה. תזרום איתה. תראה, ג'וני לא כזה אכפת לו, ג'וני הוא כזה, מה זה פצעים? פאק דיז. כן, תגידו שאתם רוצים להתחיל. חכה. כן, נהדר. יאללה. טוב, חבר'ה, תהנו לכם. ביי. נביא לאירן רגע להחזיר לפורמט של החמש. יאללה, בסדר, אנחנו לא התחלנו את ה... עוד עברתי לשידור עצמו, אז ברגע שהתנתק אני אעביר אותנו למשחק. יש לי דייט, והגבלת זמן בגלל הבייביסיטר שלנו. אם יסתדר, אני אנסה להגיע. אני אבוא עוד יופי, אם לא, לא. תענה! רגע, אז אני משאיר את סל תמטית במשחק, אבל הוא לא ישתף בקרבות. שים אותו בתוך הבור ותנו לו לישון כל כמה. זה פתרון נהדר לדמות שצריכה ללכת מדי פעם. סל מוטה שאני מבין. סל in stasis in the... אוקיי, שחר, זוכר שאמרתי לך להזכיר לי משהו השבוע? אני מזכיר לך, תודה על התזכורת, אני מזכיר לך להזכיר משהו השבוע. יופי. אחלה. אוקיי. כל מה שאני זוכר זה שהתמונה נפתחה ואז... זהו, אז בפגש הקודם המנהל התעלל במידנייט במשך כמה שעות, ואז עשה משהו עם שיר, למרות שלא ליום סגור. מה? שיר צריכה לגלגל 1 קוף 4 לראות אם היא לא בהיריון. ואז 1 יהיה 20 לראות איזה, אם יש לו דם הסימרי או לא. ואכלתם ארוחת ערב עם כולם ודיברתם עם כמה אנשים. ספייט אמר לאברוס שהם יכולים להחליף לחשים, זה יכול להיות מעניין, וזה בעיקרון היה הרוב. וסיימנו כשכולם הלכו לישון,
והתמונות האחרונות של, של המפגש הקודם היו שצל פותח את התמונה. אני שומע רעשים מהרקע או שצריך אני? יואל, אצלך. שצל ככה אמר, רגע, אף אחד לא שם לזה, לא שם לזה עדיין, הוא פשוט פותח את התמונה ומגלה מאחוריה, נו, קשת מאבן, על הקיר. מעבר. ופחות או יותר באותו זמן, לקראת הסוף של המשמרת האחרונה, מין כזה, פגונג, מגיעה קפסולה לאחד הצינורות. אבל אנחנו עושים רגע, חוזרים רגע לאחור, לילה קודם. קיירו נשכב לישון על הקיירו הלך. קיירו תמיד איתנו בלב. קיירו נשכב לישון על הקיירו הלך. זה לחש מיוחד שמאפשר לנוח בזמן שאתה נעלם מהמקום. קיירו נשכב לישון, ואתה נהיה בלתי נראה, והאשליה שלך בקטרה הלכת לכיוון רנדומלי. צור, הייתי צריך רגע ללכת שנייה לעזור לי עם השני משהו. אני כאן. אוקיי, אז קיירו נשכב לישון. קיירו נשכב לישון, והוא רק מסתדר את עצמו שיהיה לו נוח, קצת הספה אולי קצת קצרה מדי, אבל הוא מוצא את התנוחה שלו, ואז בתוך הראש שלו הוא שומע את הקול של אותו כנראה כהן נרגן מקודם, של שמע, הבוס מוכן לדבר איתך, מוכנים לדבר איתך ברגע שיש לכם זמן, פשוט אתם יכולים מחר בערב בחוזה שלכם, זה יהיה מצוין. מה עונה? עוד פעם, תחזור, מה שמעתי? לא שמעתי אותך טוב? הבוס מוכנים לדבר איתך ברגע שנוח לכם, מחר בערב באחוזה שלכם זה טוב. אני פונה רגע לחבר'ה כאן, לא מחזיר לו הודעה, אני כזה, אנחנו יכולים לחזור לאחוזה שלנו מחר בערב? מה? לאחוזה מחר בערב. אנחנו תכננו באמת לרדת קומה, ואני כאילו לא, האמת שמחר תכננו להישאר פה. רגע, המנהל אמר שהתשלום שלנו זה בשביל לרדת, כלומר אם אנחנו עודים עדיין הוא חייב להביא לנו לרדת כששילמנו עליו כבר, היא המשימה, אז זה בסדר. אני מאמין שעד מחר בערב אנחנו אמורים להספיק את כל מה שאנחנו רוצים, גם רצינו אולי להקפיץ כאן את... או שאתם יכולים ללכת למטה ולמצוא דרך למעלה לפני שאתם מסיים את היום. כן, גם תכננו להקפיץ את מערבולת ואת אחותה אלימות בכל מקרה לעיר. לא, אמרנו שאנחנו לא עושים פלימום מפה. אמרנו שאם אנחנו נפגוש אותם במקום אחר אולי נסכים לעזור להם. נכון. מרימת הראש? אני אטפל בזה. אוקיי, אז מחר בערב אנחנו נוכל לחזור לעיר, למיטב ידיעתנו. אם אתה רוצה לדעת, הדרך הכי מהירה זה שכולכם תהיו בבור, אני ועוקץ ביחד נעשה טלפורט לשער, עוקץ ייגע בשער ונעבור לפני שהמפלסת של אלסטר תגיע, ואז נגיע לקומה הרביעית הגמדים. לא, למען האמת, אם אנחנו פה, בואו גם נדבר על זה. אוקיי. נגיד אתם בקומה 9? אוקיי, יש לי איתם פעם מולי, נגיד אתם בקומה 9, איך אתם מפה חוזרים חזרה הביתה? אוקיי, אופציה סוג דרויד. כולם נכנסים לפורטבול הול, אני סוגר את הפורטבול הול, ופשוט פייס אפ דירקטלי. אוקיי. אני אגיד לך על זה, שמידנט את יודעת שדבר שון, ארס אלמנטל אמור לעבור דרך אדמה בלי בעיות, אבל אנדר מאונטן is all wonky מבחינת איך שהמעברים בינו עוברים, מבחינת איך שאפשר לשנות את הדרכים ביניו, וקיים סיכוי שזה יהיה בעייתי. אז מה פלן בי? אבל אני יכול... הרי המבוך הוא מסדרונות, אני יכול לעבור ביניהם. היא יכולה לחוץ את המסדרון בתור אלמנטל. אם הנה אני מגיע למשהו זה, אני זז 30 פיט ימינה או שמאלה ועוקף אותו. עדיין, מה פלן בי? אוקיי,
פלן בי, אנחנו משתגרים לקומה 6, עולים לקומה 5, עולים... אתה לא יכול להשתגר בתוך אנדר מאונטן. אתה לא יכול להשתגר בתוך אנדר מאונטן. נכון, להשתגר לקומה 6 אנדר מאונטן. אתה לא יכול להשתגר בתוך אנדר מאונטן. דרך השערים. אוקיי, איזה שער? יש שער פה, אחד. אוקיי, השער שפה... שמור. שנייה. השער שפה... יש בי אתה לקוף את זה. השער שפה עוד לא בדקתם אותו. בזהינו אותו אבל. ראינו אותו? השער של... בקומה 8, השער של הגמדה עם המנעול, DC 20 מוביל לקומה 6. יש לנו מקומה 8 את ה... אני לא זוכר מה זה הגמדה עם המנעול, אבל... הסמל של הגמדה עם המנעול על השער. אז תמלו לקומה 8. ושם אתם אומרים שאפשר לקומה 6, סבבה. ואז משם אפשר להשתגר לקומה 3. או ללכת לקומה 5, ומקומה 5 לקומה 2. אלה שתי אפשרויות האחרות שלנו. אוקיי, זה עדיין לעבור שני שערים. כן. זאת אומרת שני אלדר רונס. כן. אוקיי, אוקיי. ואיך נראה השער שאנחנו רואים עכשיו בקיר הזה? רגע, אתה לא סיימנו עם התשובה של שחר. כן, רגע, אני עדיין מחכה שהם יענו לי אם אנחנו יכולים לחזור או לא. שחר, אנחנו לא יודעים, אנחנו כאילו רצינו להישאר פה. זה, אתה רוצה שאנחנו יכולים לנסות לרד ולחפש? יש לנו שתי אפשרות, או שאנחנו יודעים אם מחפשים שער, שזה הפרפרלי, מה שאנחנו כנראה מעדיפים לעשות, אבל אז אנחנו כאילו מפסידים פה דברים, כי לא יכול לחזור למקום הזה. בעיקרון, קודם כל לא יורדים למטה, אנחנו יכולים לחזור, כי ההסכם היה לירידה למטה, לא לעלייה למעלה. אוקיי, אז... זה שהיא אמרה בתור דמות... לא, ההסכם הוא על מעבר. לא, עדיין... שהיא אמרה בתור דמות, זה מה שהיא הבינה. הוא אמר... אני חושב שהוא הבהיר לכם שהמעבר יהיה... שזה... על כל מעבר. כן. הוא הבהיר. אמרתי, זה מה ששיר הבינה. אבוס מתקן אותה ואומר לה שזה פר מעבר, כלומר או למעלה או למטה. זה לא... זה. אז בעיקרון אבוס ומידנייט צריכים כנראה להישאר, אני לא יודעת אם מידנייט באמת צריכה כי היא לא ענתה לי עדיין, אבל אבוס צריך להישאר בשביל הספר, כלומר אני וקיירון נעלה ביחס למעלה כדי לפתור בעיות מהר ככל האפשר, כדי שהוא יעשה את הדבר שלו, ואני אחפש אולי דברים מעניינים בזמן שהוא עושה את הדבר שלו. תראה, אנחנו צריכים... אני מעדיף באופן כללי שנרד למטה ונמצא שער, כי זה הדרך הכי טובה למצוא שער למטה. כן, אבל אתה צריך להעתיק לחשים למעלה. כן, אני רוצה להעתיק לחשים, אבל... מתישהו, ואנחנו לא יודעים את זה בתור דמויות, כי מידנייט עדיין לא עלתה לנו, אבל מידנייט צריכה להיות פה לערב. תראו, בגדול זה לא חייב להיות מחר בערב, זה יכול להיות גם עוד כמה ימים ועוד שבוע, אבל עקרונית אני... השיחה הזאת מתנהלת אחרי כל מה שעבר מידנייט והשיר. כן, כן, מידנייט עדיין לא עלתה. אז מידנייט לא צריכה להיות פה עוד ערב. מידנייט לא, מידנייט צריכה, היא לא תפרה לנו. אוקיי. כל מקרה הוא מחכה לתשובה, בואו נעשה אחת. עכשיו אני לא חייב שזה יהיה מחר, אני כן יכול... תגיד לו שאתה תשתדל ויש לך דרך אחרת ליצור איתו, תגיד לו להתקשר לפני שהוא בא, תשלח הודעה לפני שאתה בא, כי אני לא יכול, אנחנו נשתדל. אולי אז פשוט נקבע מועד עוד כמה ימים שנדע בטוח שנוכל. קיירו, אני יכולה יחד איתך עכשיו לעלות למעלה, והחברים שלנו, וכנראה אבורוס יוכל לשלוח סנדי ניום מצא שער. אבל... אבל זה כאילו יהיה אני ומידנייט שנצטרך... אני מידנייט וצל שנצטרך למצוא שער. ובנוסף, תמיד אפשר לסחור למעלה מישהו שיקנה לנו איזה משהו זול כמו דריף קלוב. ואז נביא את זה לאלסטר בשביל להמשיך לרדת. ואז אני ואתה נעלה. אני חושב שעדיף שתגיד לו עוד איזה, תגיד לו שלושה ימים. זה אחד לבן אדם. המנהל ביקש חפץ לבן אדם שרוצה לעבור. תגיד לו עוד שלושה ימים. אוקיי, בסדר. אנחנו מחר נסיים את ההעתקות שלי,
יום למחרת אנחנו יורדים, מנקים את החיים שלך קומה למטה, אנחנו עושים את זה היום, אנחנו חבר'ה די נוראים, אם יורשה לי להגיד. אני עושה רק את מה שצריך. אני מסכים איתך שיר, ואת עושה את זה נהדר. כן, אוקיי, בסדר גמור, אז אני אודיע לו את זה. אני חוזר אליו. יואל, סתם שדאי, מידנייט רוצה להגיב, אנשים מדברים על אם לצאת עכשיו, לעלות אחר כך, היום, מחר, אף אחד לא יודע עדיין שמידנייט צריכה להיות בערב, אז פה, למחרת, אז אם מידנייט רוצה להפתח את זה, עדיף שתגיד משהו. מידנייט מרימה את הראש, די ישנה כזה. מחר בלילה, לילה טוב. בלו. זה לא מאוד מועיל, אבל אוקיי, מה אני אמור להבין מזה? לא משנה, מי נצא יכולה לצאת מחר בלילה? לא משנה, אמרנו... כן, אמרנו עוד שלושה ימים, זה מה שאני מודיע לו. עכשיו תהיו בשקט שלהם, נסה לשלוח הודעה. ואני מתרכז ואני אומר, עוד שלושה ימים מהיום בערב אני אהיה פנוי. זאת אומרת, לא מחר, לא מחרתיים, היום שאחרי. כן. תרשום לעצמך. אני רושם לעצמי ואתם תרשמו לעצמכם. אוקיי, אז אנחנו עושים קפיצה ל... early morning Kairos Kairos meeting in three nights. Midnight with destiny. שיר אומרת לאבוס. רגע, אני רוצה לשים עוד משהו. ברגע שקיירו שולח את ההודעה, אנחנו רואים אותו ככה מתרכז ומצרים לעצמו לחזור לישון, ואז אנחנו עושים קאט לסמר יושבים על הכס שלהם, ורואים שהם מחזיקים איזשהו נייר מגולגל, סגור אפילו בסרט כזה אדום ונחמד, וכזה, מה? הפתקנים מפגרים, ואחרי שעשית כל העבודה הזאת, שמים את זה חזרה במעיל וחוזרים אליכם. איפשהו באיזה מימד כלשהו, האל כזה. אני אפשר תראה לי, הוא דחה את המפגש שלי איתו בעוד יומיים? אני פאקינל! זה מה שנקרא להתחיל את היחסים המעסיק שלך על רגל שמאל. אוהל, יש לו נצח, אוקיי? מה זה עוד יום או יומיים? הוא אוהל לקמה, כנראה קיירו יחטוף. קיירו מחר קם והוא כזה חוטף סמייט בתחת. חברים, אתם יודעים מה זה אל? הם חיים לנצח, אתם יודעים מה זה יום ביומיים בשבילם? זה כלום. כן, אתה יודע מה זה חוסר כבוד בשבילם? למה אתה חושב שזה חוסר כבוד? בשבילם הערך של זמן לא קיים כנראה. כרגע קיבלת זימון לפגישה מאוד מאוד חשובה ואמרת אותה דיליי באאוטלוק שלך. לא יום שני, חמישי יותר טוב לי. מה לעשות? האל הזה קורא לנו תאריכים ממש רעים. אין לו תחושת זמן בכלל. בעיקרון, אני לא יכול לעשות ספליט, האם אתה יכול לעשות ספליט לפארטי? אתה רוצה, אפשר לעשות ספליט לפארטי, ממש דחוף לך. הוא פשוט מתארגן לכיוון קורונה. אני ומידנייט עקרונית חולים. הוא פשוט מתארגן לקורונה שהיום עצמו הוא לא רלוונטי. אפשר. כי ימים לא רלוונטיים לקורונה, זה ראשון, חמישי, זה אותו דבר. אוקיי, בסדר. בכל מקרה, יום למחרת הגיע. צל פותח את התמונה, חוזרים חזר לאותו קטע, הוא פותח את התמונה. אתם רואים שהחדר מאחורי התמונה הוא קצת גדול יותר, בואו נפתח אותו כדי שתראו אותו. ויש שם קשת אבן קבועה על הקיר, ובתוך על הקיר, בתוך הקשת, כתוב בקומן, What appears once in an hour, twice in a blue moon, and never in sunshine. Once in an hour? Once in a blue moon. Once in a moon, and never in sunshine? Out O. O, כן. ברגע שאתה אומר את זה, השער ונפתח. ראינו את השער הזה. כן. הוא מוביל למעלה. אתה זוכר לאיזה קומה זה או שאני אכנס לראות? מה זה להיכנס לראות?
להיכנס לך שער, להסתכל בכיוון השני ולחזור. לא, לא, תן לי דקה. תגידו, רק אצלי הרקע מפוקסל, אני צריך לעשות רענן. אם זה ככה בכמה דקות, אז כן. קומה 7. בעתירה. הביתה? כן, זה מוביל אותך הביתה. זה קומה 1 בעתירה, יש שער במחסן הימני למטה. צריך להגיד את האות O. אלון, קח אינספיריישן, just for good note keeping. אני לא לוקח בשביל עצמי. יפה. אני חושב שנוט קיפינג כזה צריך עוד חלק למשחק. אורייט. והוא עשה את זה נפלא. אוקיי, אז קבענו ש... מה היו התוכניות שלכם, חבר'ה, להיום? אני עדיין רוצה לנסות להגיע לפני השטח בכוחות עצמי. אני מזכיר לכם שיש גם את הקפסולה בתוך אחד הצינרות. טוב, אז שיר שולחת מייג'נד להרים אותה ומסתכלת מה כתוב. אוקיי. היא פותחת את המכתב הזה. מידנייט זה בשבילי... מה? בשבילי? כן, קחי. אני עדיין בלואודינג מסיבה כלשהי, אז... להקריא לך? יכול להיות ש... אני חושב באמת שהזמן משחק שלנו פשוט עמוס מבחינת המשחקים ברולפלנטי. הוא בלואודינג, כאילו. מוזר, אני רואה אותו דווקא. אם הוא נשאר תקוע איזה דקה או שתיים, אז אתה עושה פורס רפרש. רפרש יור אס. נו. כן, אני רואה ש... רק 3 אנשים נמצאים ברולפלנטי. מוזר, עוד פעם תן לי את הרקע מפוצל. לא, לא, לא מגיב, סורי. בוא נראה... אני אשלח לך את המכתב בדיסקורד. זהו, תרחתי להכין מכתב. רגע. אופה, הוא נראה שהוא מתחבר. הוא התחבר. יש? הוא מתחיל להתחבר, כן, מתחיל לעלות את המפה. תוכל לשלוח עוד פעם לעשות פליירס ויו ש... קיבלת? דרך אגב, מה הקיצור של להציג את זה לכל השחקנים? שכפתור, שורט פליירס. וזה גם... הנה, אוקיי. וזה גם הופך אותו viewable to all וגם אמור להקפיץ לכם אותו. מי שרוצה להקריא? אני צריך זמן לקרוא את זה, אז... אתה רוצה להקריא? להקריא את זה? לא, אני צריך לקרוא את זה בעצמי קודם. אוקיי. אז מה אחרים עושים? אני בינתיים שאלתי מה התוכניות שלכם להיום, כדי שאני אדע גם מה להדכן את החברים שלנו כאן, את החברות שלנו כאן. אני רוצה לראות מה המבחן של הבית ספר הזה. רק את המבחן מהאינותי. אני לא חושב שאתם יכולים לראות את זה, אבל רשום לי להזכיר לשחר להזכיר. מה? שוב? להזכיר לשחר, להזכיר לערן. טוב מאוד. שיר, אני לא חושב שהוא יראה לך את המבחן אם את לא תעשי אותו. מי אמר שאני לא אעשה אותו? אם את תעשי אותו, אז את כנראה תהיה מחויבת ללמוד כאן. למה שהוא ייתן לך לעשות את המבחן אם את לא הולכת ללמוד כאן? ברגע שיראה את היכולת שלי ללמוד, הוא יבין שזה חסר טעם. טוב, אני צריך ללכת לדבר עם אלן טורנל, טורנל? טורנל? אלן. משהו כזה, שהוא מעתיק את הלג'נד לור. כן. אז אני צריך לשבת איתו. אוקיי. זה התוכנית שלי להיום. אוקיי, כמה זמן אתה מניח שזה ייקח? לג'נד לור זה רמה 5, אז זה 10 שעות. אבל הוא כבר למד חלק מזה, לא? הוא עשה חלק... הוא למד, אני לא. אתה רוצה ללמוד את זה? זהו, הוא צריך אותו, ואת הספר שלו, ואת החומרים שלך, ו10 שעות. כן. אוקיי, השאלה, האם אנחנו חושבים... אני צריך 10 שעות. האם אתם חושבים שלקראת הערב נוכל כבר להתקדם מכאן? למה לא?
אוקיי, בסדר גמור, אז אני יודע... מה שאנחנו עוצרים זה רק אני צריך את הקסם הזה, אני חושב שזה פשוט יהיה מאוד מועיל לשיר. אני לא יודעת מה הקסם עושה, אז אני מאמין. זה קסם שחוקר עם דברים אגדיים, ואני חושב שהנשק שאת מחפשת הוא נופל בהגדרה של אגדי. אוקיי. אז הוא יביא לנו רמז איפה נמצאים החלקים האחרים. זה יכול לעזור, זה יכול לעזור. כל מה שאני חושב, שיר. אז כל פעם שנתקרב למקום שחושדים בו, אתה צריך להטיל את הקסם ונשאל אם זה שם? איך זה פועל? אני לא מכיר את הקסם עד כדי כך טוב, אני אתחיל לקרוא אותו. תרגיל הקנה. אוקיי, 16 עוזר לי או שאני צריך... 16 יעזור לך. זה לא ש זה אומר לך החפץ שתחפש נמצא שם פה ככה כך שמאלה ואז בסוף ימינה, זה שהוא בוחר איזה שהוא אדם מקום או אובייקט והלחש מביא לו את כל האגדות והידע שנצבר העדכני להיום ולפעמים גם דברים נסתרים על החפץ הזה למשל. אבל זה עובד רק על דברים שהם אגדיים. בעיקרון יש עובדה ככל שאתה מכיר את זה יותר, אז זה מביא לך יותר ידע. כן. אוקיי, אז בוא תעתיק ונעשה מבחן איך זה פועל. אני בינתיים... אני צריך לבדוק גם לגבי כמה זה עולה, רגע. אני צריך להכין כל מיני נבואות ללג'נד לור, אוקיי. יש מחיר, אני לא בטוח שיש מחיר לזה. כן, זה גם עולה כסף. כאילו, תמשיכו, אני פשוט בינתיים בודק. טוב, כאילו, אני רוצה לנסות את המבחנים. זהו, גם שאתה יכול לדעת שהרכיבים של זה, זה כמות מסוימת של קטורת שעולה לך כסף, שזה אין לך בעיה להשיג, כבר יש לך, כנראה הרבה מזה, וזה לא קשה להשיג, אבל זה דורש גם מקלות שנהב. שזה אולי קצת קשה להשיג. כן, אז אני אומר לשיר, תקשיבי שיר, אנחנו, אוקיי, מהזכרון שלי מהקסם אני צריך אסנס, ש-250 גולד, שזה לא הרבה, אבל זה כאילו ייעלם עם ההטלה, וארבעה מקלות שנהב, שלא ייעלמו עם ההטלה, אבל אני צריך להשיג אותם, וכרגע... איזה גולד הם צריכים להיות? אולי השניים של הבולט גדולים מספיק? בערך בגודל של 50 גולד. קחי 50 גולד, תרצפי את זה? היא ממש פציעה בצבעות, אוקיי, נראה לי מתאים, כמה שיניים של בולץ יספיקו אם אני מצליחה לפרק את הגדולות? בוא נראה אם יש לי משהו בתיק, אני בודק. כנראה ש... זהו. מה זה שניים של המברולק? זהו, איך שאני חושב על זה? איך שאני חושב על זה? זהו, תלוי מה העניין של המברולק נחשב שנהב. אני חושב ש... בשביל לקבל את הכמות הזאת צריך לקחת פיל אחד או שני סייבר טוס טייגרס. אוקיי. שווה ערך לזה. נדאג לזה. אפשר לשאול את החברה שלי, הדרואית, אם יש לה כמה בעלי חיים שמיתו והעצמות נשארו ולא התפרקו באדמה. אף אחד גם ככה לא משתמש בזה, זה מחזור. אל מי אתה? זה הדרואידית בקומה. סורי? מדבר על ווילאו ווד. לא, על מי אתה מדבר? מדבר על ווילאו. אולי היה לה כמה בעלי חיים שכבר מתו ואפשר להשתמש בשיניים שלהם, הם גדולים מספיק. אפשר לשאול. מקסימום תמיד מזירה יש שאריות של בעלי חיים. נכון. אני אלך לחפש את זה שם בכלום. זה לא בעיה למצוא. אם נהיה בעיר זה כלום. פה בפנים אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מחפשים בתוך... רגע! המנהל פה לא אמר שיש לו חומרים במעבדה להטלת לחשים, אולי אפשר לקנות ממנו? את האסנס אני בטוח יכול לקנות ממנו. את ה... למה שלא יש? אם הוא מכיר את הלחש כנראה יש לו את זה. נראה לך שהוא מכיר את הלחש? הגיוני שכן, אפשר לשאול אותו, אין לי גם בעיה לשאול אותו על זה. לשלם מספיק, גולד זה לא הבעיות שלנו, גם אם לשלם קצת יותר זה שווה את הטיול.
כאילו, אם אנחנו צריכים הרי להביא חפץ קסום כדי לעבור פה, אז... טוב, זה התוכניות שלי היום, עוד מישהו? יש לו משהו מיוחד? אני חושבת ש... מידנייט אומרת, אני רוצה לצאת לכיוון מאיפה שבאנו, ולנסות להגיע לפני השטח. אני לא יודעת אם אני רוצה לבוא איתך, או ללכת לנסות את המבחנים של אליסטר לכיף. אוקיי, אני אגיד את זה ככה, אני חושב ש... האמת שזה יכול להיות שימושים, תעשי את זה, נחקור, נדע אם יש לנו עוד אפשרויות גישה למעלה. הבעיה היא שאם את עולה, אנחנו... האמת שאם את עולה... טוב, לא, אני לא רוצה להביא גם את קיירו וזה, כי זה לשלם מלא חפצים קסומים על כלום. למה? אם היא יורדת לקומה מתחת, זה לא בעיה. אם בחזרה... זהו, אם היא יכולה. השאלה היא האם היא יכולה. זה סך הכל לרדת למטה ולהתחיל לעשות פסיב. זה השאלה פה. והנה, את יודעת איך מחפשים בתוך הים משהו? עמוק? בתוך הים? כן, ששוחים כזה בפסים במרתקים ומחפשים... מינד עם כל הגודל המאוד גדול שלה מתיישבת לישיבה מזרחית ואומרת ככה. תקשיבי, זה מאוד מאוד פשוט. קודם כל, את שמה פיתיון על חכה. ואז את שמה את החכה עד שאת תופסת דג. ואז את תופסת הדג ושואלת אותו, איפה את מה שאת מחפשת? ואם הוא לא נראה, את מרביצה עם הדג לאבן קרובה. בום! ושואלת אותו עוד פעם, איפה זה? ואם הוא לא נראה, בום! איפה זה? ואם הוא בפעם השלישית לא נראה, את אוכלת אותו ואז שמה פיתיון ושמה חכה עוד פעם. התקבלתי יותר לצורות שבה מחפשים משהו שבמקום שאין דגים או בעלי חיים? אין דבר כזה. אז היית בתוך אגם רעיל? למה שאני אכנס לתוך אגם רעיל? אני לא רוצה שתיכנסי, אולי קיבלת שם משהו? למה שאני... אני ב... אוי, הראש שלי מקבלת. מה אם המאסטר שלך בתור את הפילג זרק לאגם רעיל משהו בשביל הסקאפ שלו אמר לך ללכת לחפש? אז למחרת אני חוזרת עם או קריאט או דיסטרוי ווטר ואני או מדללת את זה עד שהוא מפסיק להיות רעיל, או אני הורסת אותו על ידי, ואז הוא מפסיק להיות... בבקשה, אני אוסיף עוד משהו, מה עם האגם האזור כמוזר של קסמית? שיר, חכי רגע, לפני שאת מוסיפה עוד משהו, בואי נחשוב רגע, לאן השיחה הזאת יכולה ללכת, את חושבת? לתבניות חיפוש. אוקיי, אז בואו נשים את השיחה הזאת כרגע בצד, ונחזור אליה. אתה רוצה שתהיה לעניין? יש לך עניין? כן, אתה רוצה שאני אגיע לשם ישר או שנמשיך את הדיון, את המשחק עם מידנייט? אני חושב... מידנייט רוצה את השיחה עוד פעם. רגע. היא מסתכלת על קיירו. אנחנו צריכים להגיע לעניין כלשהו בשיחה הזאת? אמור להיות בסופו של דבר איזשהו עניין, כן, אנחנו... טוב, אז אני אגיע לעניין קיירו, בסדר. אם אתה רוצה, מידנייט שצפתה, להגיע, לזרות אותנו בגובה של הקומה הזו, כך שהיא תספור כמה לוקח לעלות למעלה, ולרדת מפית למטה ולהתחיל לעשות זיגזגים ככה עד שהיא נתקלת בקומה ואז היא מוצאת אותה. אין לי שום בעיה שהיא תעשה את זה לבד כי אפשר לתקשר איתה, אני פחות מעדיף שעוד מישהו יבוא איתה. למה? אם אתה מביא, אם אתה מביא לה את הבור או את התיק שלך, תראה, אם מידנייט... אז היא יכולה. תראה, אין בעיה, אני אסביר לך את הרעיון. לא, זה בתוך הדמות, זה תראי. אני אסביר לך את הרעיון, מידנייט. בפעם הזה מידנייט יש לה קבוצת קלפים והיא עושה סוליטר ועושה כזה. כן, זה בבעלת. היא לא קראת את המכתב? תראה מצב שמידנייט לא יכולה, מאיזושהי סיבה, אני לא יודע, אולי יש אזור אנטי מג'יק בין הקומות. ומידנייט לא יכולה לעבור בין קומה לקומה בצורה שלה. אז היא תצטרך לחזור לקומה הזאת, ואז אליסטר, המנהל בית הספר, ידרוש ממנה עוד אם מישהו יבוא איתה, אז ישלמו שתי חפצים קסום. בניגוד, אם היא תצליח לעשות את זה, היא תוכל כבר לרדת לקומה הבאה למטה ולמגוש אותה שם, בלי בעיות, והיא תוכל לעלות להוריד אותנו. זה נכון
בלי הסיכון של עוד חפץ כסף. מבחינה זאת היא נמדת, מסתכלת על הגייט ועושה אוו! ומפעילה את הגייט. למה אתה הולכת הביתה? כי אם אנחנו מופיעים בתוך הבית שלו, הוא לא יודע שאנחנו. נראה לי שהוא יודע כל מה שקורה פה. כן, גם לי נראה. כאילו, זה קוסם חזק. לדוגמה, מלכת האורבים ידועה בתור הסורסר קווין, והיא יודעת מה קורה בדומיין שלה. עברות. כי זה פאקינג גאד, יו סטופד מורן גלייף. אבל המבוך הוא מקום קטן יותר ממישור שלם, יכול להיות שהוא מסוגל לראות מה קורה במבוך קטן. אבל מייג' כל עוצמתו הוא לא אל, אבל בגלל זה הוא יכול לראות רק על מקום קטן כמו המבוך ולא על כל המישור. תראי, יש היגיון בזה. לא, יש היגיון בזה שאני לא אומר שתחקרי. אני אשמח שתחקרי, אני פשוט בעד שתחקרי כרגע לבד, אני לא חושב שזה גם מהווה איזשהו סיכון כלפייך. אוקיי. אחד הדמויות שלך היה לברוח משום סיטואציה, מכל סיטואציה. ונקינו את הקומות למעלה. מינייט, כל 500 פיט אבל תעשי לי כזה חדר קטן ותסמלי איך מגיעים אליו כיוון ומרחק. אוקיי. ואז תראי לי איך מגיעים, ותעשי גם יציאה לקומה הראשונה. עקרונית אנחנו צריכים לשלם לו חפץ קסום למעבר בבית ספר שלו. השנייה שיצאנו מהבית ספר שלו, זה מחוץ לתחום של המעבר, נכון? כן. זה מה שהוא אמר. יפה. אז אם אני משאירה ביקנים של דרויד קראפט בדרך, אני יכול לדעת איפה הם. סנסורים. תסביר לי. דרויד קראפט זה עם הגבלת זמן, אתה יודע. נכון, אבל הגבלת זמן ל-24 שעות. אני לא רואה שיש לך את זה. זה קאנט, אין לך את הקאנטריפ יואל? אין לך את הקאנטריפ הזה? אני לא רואה אותו. חכו רגע לפני שנמשיך בשיחה הזאת. אברוס, יש לך את הלחש הזה שאי אפשר לצוטט לנו? לא מוכן. זה לא ריצ'ול? לא, טלפאטיק בונד לא אומר שאי אפשר לצוטט לך, אומר שאתה... אם יש סטים לך באמצעות... לא, הוא מדבר על לחש אחר ולא, זה לא ריצ'ול, הוא מדבר על... דיטקשן? פרייביט סקטום. כן. פרייביט סקטום. גם אמור לפעול נגד כל דיביניישן. אין לי נון דיטקשן. חשבתי שאתה יודע, במקום הזה כדאי שהוא יהיה מוכן כל הזמן. אוקיי. תראה, לא היה לי יום כדי לנוח ולהחליף אקס. לא ישנת? עכשיו רגע, אנחנו מוגדרים... ביום השני. כן. אנחנו מוגדרים אחרי לונג רסט? כן. שנייה רגע, אני אכוון את עצמי. כן, מה קרה לך? אנחנו כבר בבוקר מדברים. כן, תשלימו לונג רסט כשצריך. כבר לחלוטין הוגדרנו או לא, אז לא רציתי לכם. ה-Private Sanctum זה גם חוסם קול וגם מונע Divination Spells. כן, אז נניח זה. רגע, לפני שאתה מטיל אותו אבל, אולי נקרא לאלימות ולמערבולת, כדי שנוכל גם לדבר איתן... בו זמנית. קיירו, אנחנו לא עוזרים להם לצאת מה... אני לא אמרתי שאנחנו... אני אמרתי שאנחנו הולכים לעזור להם? לא, רק אמרתי שאני הולך לדבר איתם, לשאול מה קורה, אני יש שכנים טובים, שיר. טוב, בסדר, אבל בכל מקרה, אני רוצה רק לומר, אליסטר הראה לנו כבר שאין לו בעיה עם קסמי השתגרות. כי אני אמרתי לו שאני הולכת להשתגר לדוגמה לתוך החדר של התלמיד שלו ולשדוד שם את הכל, והוא לא עצר אותי אפילו. הוא לא עצר אותך כי אפשר להשתגר בתוך המבוך. כן, אבל אין לו בעיה שאפשר להשתגר בין הקומות, לא בתוך המבוך, יש הבדל. והוא אמר שאין שום בעיה להשתגר, כאילו הוא אמר את זה על ידי כך שהוא לא מנע את זה, להשתגר בתוך המבוך. אז שהשתגרתי לתוך החדר של התלמיד שלך ושדדתי את הכל, כמו שאמרתי לו לפני שאני הולכת לעשות, הוא לא עצר אותי. אוקיי, מה הנקודה שלך? ששיגורים כמו שבידייק מציעה עם השאר, ככל הנראה בסדר. אוקיי, בסדר, אבל אמרתי אולי כדי שנקרא בכל מקרה למערבולת ואלימות, לא כי אנחנו הולכים לעזור להן שוב פעם שיר, אלא פשוט בשביל שהם
יבינו שנוכל להסביר להם שאי אפשר לעזור להם. אוקיי, בסדר. אם אני לא עוברת דרך הבית ספר, אני חוזרת לכניסה של הבית ספר, הוא לא יוריד לנו את החיוב הזה, נכון? נכון. אוקיי. אז קודם כל, מה שאני הולכת לעשות, אני אגיע לכניסה של הבית ספר, ואתחיל לעלות למעלה. לא, זה לא ששיר חשובה, ואברוס תיקן אותה שזה לא פועל ככה. זה למה? זה פר מעבר. כאילו, אבל מעבר למעלה. אתה בא לרדת למטה חזרה, אז... אבל לא באתי חזרה למטה, אף פעם. כן, לא, לא, כן. לא, זה פר מעבר. אם אתה יוצא עכשיו לקומה אחרת, עברת. אם עלית קומה למעלה, זה נחשב שהחוב נגמר, כאילו. של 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 כביש אגרה, אתה לא משלם על זה שאתה הולך אחורה, אתה משלם על זה שאתה עובר דרכו. אם אוקיי, כן, אבל אם אתה מחסום ודופק רברס, עדיין לא שילמת לו. באופן עקרוני זה נשמע הגיוני. זה נשמע הגיוני, זה מה ששיר טענה. אם אני עכשיו נמצאת פה ומתחילה לעלות למעלה, למה שאני צריך לשלם? אני חושב שאולי... עשית מעבר למעלה. אבל לא עברתי מלמטה למעלה. שנייה, אוקיי, שנייה. אבל זה מה שאלסטר אמר. חברים... לא, כשאתה מגיע מלמטה, אתה משלם בשביל למעלה. לא כשאתה נמצא במחסום עצמו. אוקיי, תקשיבו, אפשר לפתור את זה... אמרתי את זה, אמרתי שאני מטומטם ושאני טועה, וירד אמר שזה נכון שיר טועה עם השטות הזאת. אפשר לדבר רגע? אפשר? כן. אפשר לפתור את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, לדעת האם כן או לא. אפשר פשוט לדבר איתו והוא יגיד לנו אם זה כולל למעלה או כולל למטה. אם אנחנו לא זוכרים את זה, הוא עמד מייג' נמצא כאן במבוך. אפשר לדבר איתו. מה? לדבר? ממתי אנחנו מדברים? ישר, אלדריץ' בלאט. אוקיי, בסדר. אתה יכול להביא לי דף? סתם דף, לא צריך מיוחד. כן, אני מביא לדף. היא כותבת עם פרזנטיישן, המנהל אלסטר שלום, הייתי רוצה לדעת האם עלייה כלפי מעלה במבוך תמנע את הזכות שלנו מלרדת למטה במועד מאוחר יותר. ואם כן, אז למה? מקפלת את המכתב, שמה ומכניסה לתוך הצינורות למשרד של המנהל. נעלם. אוקיי, בינתיים בזמן שאנחנו מחכים לתשובה... אוקיי, בזמן שאנחנו מחכים לתשובה כאן, אני אזמן אלינו את... מערבולת ואלימות, ואני יושב רגע בצד, עוצם עיניים, אני... האמת, אם אני כאילו רואה דרך העיניים של עוקץ, אז אני לא יכול לפעול דרכו, נכון? בעצם אני כן. אם אתה יכול לראות דרכו, אז אתה יכול לעשות דברים דרכו, אבל זה בכל מקרה, הכל מוגבל בטווח. אוקיי, אבל אני לא מניח שהחדרים שלהם נמצאים במרחק יותר מ-100 פיט מאיתנו. אני די בטוח שאתה יודע שהם יותר. כן, כן. כן, זה כמו מוגבל לך. רגע, אפשר לזמן טיפלינג כמו שהם מזמנים שדים? זה מה שהוא עושה עכשיו? כן, בדיוק. אז צ'יר. בגלל שהם חצי שדים, אפשר לזמן אותם כמו שהם מזמנים שדים. פשוט הסייקל שאתה עושה לאימפ, אתה צריך להגדיל אותו משמאל למדיום. ואז זה מה שקורה. כאילו הוא פשוט קם ומתחיל ללכת לכיוון המעונות שלהן. אתה לא, כי אתה לא יכול לפתוח את הדלת. אני רוצה לומר שהייתי בטוחה שהטיפלים כמונו הסימרית, כי יש איזה סבא סבתאים שהם איזה מלאך חושד. הבנתי שיש לפעמים מצב שזה. כן, טוב, אני אפתח לך את הדלת. תודה, אני צריך קצת הפסקה גם מהבית משוגע. אם אני הופכת לך בראש ואתה מטיל עליי אייד, אני אשרוד את המעבר בקפסולה, אז אני יכול להגיע לחדר של המנהלת, לחפש איפה כתוב החדר של הטיפלינגית, ואז לעבור לחדר של הטיפלינגית ולעשות את זה. עכשיו, למה את חושבת שלמישהו איתנו יש אייד? גוד פוינט! אבל כל טמפורית פוינטי, אז תביא את הבת, אני אטיל לך לשמר בורופגטיס, ואז יהיה לך את ההגנה מהנפיל.
אני כל כך הולכת לשבור את המערכת טובים האלה עם ארבע רופגטיז. אברוס, אתה מגיע, אתה מפגר מאחור. תחתי, אני צריך ללכת אחריך. רגע, אברוס בא איתו? נכון. יואל, בין אחד לארבע, תגיד לי איזה רמה יש לך של לחש. תן לי שנייה לחשוב. כן, כן, יאללה, קיים, תביא דרך. רגע, תן לי לזכר שנייה איפה היו המעונות, מה היו בכיוון הזה. אוי, הם יצאו. טוב, נו. רגע, ערן, תוציא גם אותי, שכחתי, לא שמתי לב שהם יצאו. יש לנו טלפאטיק בונד, אם אנחנו רוצים לדבר. ואברוס גם סגר את הדלת אחריו. כן, כן, אבל היא תנסה לעקוב אחריך. מה אברוס עושה שם? לא, אני צחקתי שאברוס סגר את הדלת. שם זה קיר. אתם לא זוכרים את הדרך? אני זוכר שזה בכיוון הזה, אני אומר, אבל אני אצביע לכיוון ההוא שאני יכול לראות שם. אתה מצביע לכיוון להגיע לשם דרך האשליה וזה יכול להיות חסום, פה זה הדרך בלי האשליות. פה זה דרך הכיתה של השקט. אוקיי, אז בוא נעבור דרך כיתת השקט. אז כן, כשאתם נכנסים לכיתה, שקט מוחלט, וכשאתם יוצאים ממנה, זה צריכים לשמוע שוב. אוקיי, אני עכשיו בטווח 200 פיט אני רואה מהעוקץ. כן, אתה עכשיו יכול לתקשר איתו. אתה קולט שהחיבור כזה שעשה כזה לך, מה שהיה לך עד עכשיו מין כזה טו בקצה המוח, עכשיו זה כזה קלק. אוקיי, מעולה. אז אני אומר לו, תדפוק בדלת שלהן, עוקץ. אתה אומר לעוקץ, תדפוק בדלת שלהן? כן. הוא חוזר לך, מה זאת אומרת לדפוק בדלת שלהן? רגע, איפה הוא נמצא בכלל? הוא אמור להיות במעונות שלהם. אני בכיתה של הפרופסור המרחף, או מה שזה לא יהיה. או, תזכר לי למה אתה שם, מה הייתה הפקודה האחרונה? אתה אמרת לי להישאר איתה, והם יצאו והלכו לפה, ועקבתי אחריהם, כיוון שלא היית בדווח קשר, אז זה מה שעשיתי. אוקיי, אז הם איתך שם? לא, אברוס יכול לפתוח את הדלת ולהכניס אתכם. ואתם רואים את שתי האחיות יושבות שם, כל אחת עם מחברת פתוחה וככה הן כותבות במהירות בזמן פשוט הדרונינג וויס המתמשך של הכדור פרופסור מדבר על היסטוריה של אנדר מאונטן ווטר דיב והאזור מסביב. אני מסתכל על הכדור דוח ואני מנסה להגיד לו עצור שיעור. הוא מתעלם לך. נהדר. עצור שיעור. הוא מתעלם ממך, מסיים את המשפט הארוך שלו שלקח לו את זה כמה שניות, ואז אתה רואה את היד ככה מסובב את הכדור לכיוונך. מה זאת אומרת לעצור את השיעור שלי? מי אתה שתגיד לי לעצור את השיעור שלי? אני חשבתי שאולי התלמידות כאן צריכות הפסקה, הן נראות לי קצת עייפות. הם פה בקושי 10 דקות, אז ואתם רואים, כמעט שבתוכות מתחילים שמתרכז בכם, אתם רואים את שתיהן ככה אמורות מסתובבות לכמותכם. אוקיי, אני מסתכל על אברוס אם יש לו איזה רעיון. אתה פשוט תגיד להם לפגוש אותנו אחר כך, אנחנו בחדרי האורחים. אוקיי, בסדר גמור, אנחנו נהיה בחדרי האורחים, תפגשו אותנו כשתאכלו. טוב, אני שולח סנדינג לאלן טורנל. אומר לו, איפה ומתי נחליף את הקסמים? עוד שאלה טובה. איפה ומתי נחליף את הקסמים? זה 5 מיליון. כן, הוא מחזיר לך, לא יכול עכשיו, עסוק אחרי אחר הצהריים בחדר הרגות. בחדר מה? בחדר המנוחה שלהם. טוב, אז יש לי זמן עוד הצהריים. אתם שומעים ממידנייט, את מי מאיתנו היית מגדיר דארק סקינד? מה? שמסתכלת על עצמה, האור שלה זורח, לא אני. אברוס כזה, אפור אז כזה.
אולי? קיירו הוא כחול כה, אז יכול להיות שזהו. אז כן, קיירו, האור שלך הכי כהה פה, אבל שלא זה אפור, אז יותר דומה לשחור, אז מי... זה מעניין. מה אנחנו עושים עכשיו ומה מעניין כאן? טוב, אני חוזר לחדר, אם אתם רוצים תתלוו, אם לא... מי נגמר לי עליך את המכתב? למי? לקיירו? רגע, אז כולם חוזרים? חוזרים, משפט אחרון אומר ש דארק סקין פרנד, אתה מי? Who the fuck is my dark skin friend? אני מאמין שהכוונה היא לשיר, בגלל ששיר הייתה יחידה מחוץ ממך שהייתה צריכה עזרה ממנו, אז אם תשתמשי במעט היגיון בריא, אני חושב שזאת תהיה התשובה. אני לא חושב, אין איזה שום קשר להיגיון בריא לתשובה שלך עכשיו. I'm a protector at Asmarian, אנחנו זורקים. בוא נגיד ככה, למידת אין פרוויים, בכל מקרה לא המשוואה הזאת, לשיר יש אור די, כל כך לבן שבאמת מרגיש כאילו קצת זורח, קר הוא כחול, וצל הוא חום בהיר, ברונזה כזה, ואברוס הוא אפור כהה. אפור כהה זה נראה לי הכהה. אני חושב אברוס מסתכל, זה נשמע משהו שאני אהיה מאוד מעוניין לחקור עליו. בוא נבדוק. זה נשמע יותר הגיוני. בזמן שאתם ככה חושבים לעצמכם, הכדור ככה מסתובב וממשיך לרצות. אוקיי, אנחנו חוזרים. לא, רגע, שיר של... פרופסור, איפה מתחילים את המבחנים של בית הספר הזה? שוב, מה הייתה השאלה? נשמע לי כיף. איפה מתחילים את המבחנים של בית הספר הזה? זה נשמע כיף. אני מתנצל, זה לא אחד מתחומי המוחיות שלי, תרצו לשאול את המנהל, הוא פשוט חוזר לארצות. רגע, שנייה, כדור. השם הוא פרופסור ברינג. מצוין, כל הכבוד לך. רגע, מי דעת לו שם? מי דעת לו שם? היא שואלת, סליחה, נכון, היא שואלת דרכם טלפתית, תשאל אותו איפה הארכב הישן של מדגות. פרופסור, אתה יודע איפה נמצא הארכיב הישן של מדגוף? לפי מיטב ידיעתי, בטירה שלו. אוקיי, אין משהו חדש. אבל למה? אם אתה הארכיב הישן של מדגוף? כי שם יש איזה ניסוי שמידנייט רוצה. שיר של... אתה יודע איפה בטירה שלו? ואיפה הטירה שלו? הטירה שלו נמצאת בקומה 7. מעלינו. אתה יודע איפה בטירה אמור להיות ה... הארכב הישן שלו? בניגוד לחדש? לא, זה כנראה הוא סידר את זה בעצמו. לא אומר לי דברים האלו. זה מד מייג', לא? של המד מייג', לא של מדגות. אמרת של מדגות, יואל. לא, של... הבנתי, למה אתה חושב את המדגות? את המדגות. של מייג'. סורי. מצטערת, איפה הארכב הישן של... של המד מייג' או אלסטר או מנהל בית הספר, אני לא ידעתי אם יש לו שמות נוספים. אני אשמח לדעת מה השמות הנוספים שלו אחרי התשובה דרך אגב. השם שהמנהל מעדיף הוא שתקראו לו או המנהל או המנהל בלקלוק, והמעבדה הישנה שלו נמצאת עמוק עמוק במורד הר תחתית, כנראה הכי למטה שרק אפשר. אני הולך להגיע לקומה 20 בלבל 11. רגע, אתה מתכוון לקומה התחתונה? כן. אז קומה 23. באחת הקומות התחתונות כנראה. אבל אין הרבה מידע על הקומות האלו. אוקיי, שיר מחזירה למידה את המידע בטלפתיה. קומה 23 רשום מאורת האשף. זה כאילו... כן, אבל אין הרבה מידע נוסף על הדברים האלו. אוקיי, מה קיבלנו כתשובה מהמנהל על המעברים פה? שזה נראה, אם אנחנו עכשיו יוצאים כלפי מעלה, הוא מחשיב אותה את זה כ... כן, פחות או יותר בזמן שהשיחה הזאת מתנהלת, מגיע פתק באותה צינור הזה, פונק. בידנייט, מה היא קורה שם? בידנייט, תקריא את הפתק. אני קורא את הפתק. זה מה שכתוב.
אוקיי, אז קיירו, אתה יכול לעלות מחר, היום, כאילו בערב. היום. עכשיו. אתם עכשיו אומרים לי... רק שהוא כבר קבע לעוד שלושה ימים. אני סנדינג למישהו, אני יכול לעשות סנדינג לסקרול, או... רגע, האם אתה צריך להכיר מישהו בשביל סנדינג, או מספיק שקיירו מכיר? באיזה רמה הלחש? אולי אפשר לשים את זה בטבעת של מידנייט, ואז הוא ישתמש בה, ואז נחזיר לה את הטבעת. אני חושב שלפחות אברוס אמור לדעת שבשביל להטיל סנדינג שיעבוד כמו שצריך, הוא צריך להכיר את המטרה. אוקיי, אז בוא נבקש מבינת להשתמש בטבעת שלה בשביל לחש מהקהל השלישי. אני לא צריכה לשכנע אותך, אתה צריך לשכנע. למידנייט יש פולימורף ממעגל רביעי, והיא לא תזרוק אותו לפח כי אתם רוצים לעשות סנדינג. זה מה שהיא אומרת? כן. מתאבדי שהיא אומרת לה? אני לא מאמינה שאת יכולה להפוך אותי לקרפדה, ולא בכל זה. היא מסתכלת על אברוס, היא באמת חושבת שאני מפגרת עד כדי כך? מידנייט, מה שהיא מנסה... זה היה עובד על שיר, אז... מידנייט, מה שהיא מנסה להגיד זה יד לוחצת יד. אם את עוזרת כאן למישהו אחר, מישהו אחר יעזור לך. זה לא שכמובן יש כאן מתנות בחינם, אבל... אני יכולה לקחת את החור בקיר הזה, לזרוק אותך פנימה, ועוד שני טיפלינגיות, תעשו מה שאתם רוצים בפנים, ולהתחיל לצוף כלפי מעלה, שתגיע לעיר, תדבר איתו אישית. אפשרות. אני ממנה צריך להישאר פה, אז אתה יכול לנסות, זו שיטה טובה. אוקיי, זה נשמע לי, אני אומר לה בראש, אוקיי, זה נשמע לי כמו רעיון טוב, אבל אם כבר אנחנו עושים את זה, צריך לעשות את זה, אני חושב, כל מה שיותר מהר, כי כבר מסרתי לו... תשובה שזה יהיה עוד שלוש ימים, אז אני לא רוצה שהוא עכשיו ידחה את הפגישה הזאת. אוקיי, אני אפגוש אתכם בכניסה למתחם. אוקיי. אני לוקחת מצל את הפורטבל הול. אוקיי. אין צל בתוך הפורטבל הול. לא יודע אם צל בתוך הפורטבל הול או לא, אבל... צל ישן בתוך הפורטבל הול. את לא יכולה לקחת ממנו את הפורטבל הול. אם צל קומפלט, אני רואה מסך שחור, אז אין לי מושג איפה אני נמצא, כי אני לא רואה אפילו איפה אני נמצא. באמת? מה זה הדבר הזה? זה דבר מוזר. אבל בהתחשב שאיך קוראים לו, נתן לי את האפשרות לפתוח דלתות, אני אגיע פשוט לכניסה של המתחם הזה. יכול להיות ששינית את הדמות שלך איכשהו? מה? יכול להיות ששינית את הטוקן שלך איכשהו? לא. כי זה מוזר. זרוק אותי פשוט במתחם של הכניסה. איך עכשיו? אני רואה משהו. טוב, אני מתחיל לפתוח לקיירו את הדלתות. יאללה, מעביר אותך למרכז. שיר, את רוצה למעלה, למטה? אני רוצה לשלוח לפני זה מכתב למנהל ואז. איזה מכתב את רוצה לשלוח לו? זה עניין אישי. אוקיי, בסדר, אז לפני שתעשי את זה, אני חושב שאולי כדאי רק שאני אחליף כאן איזושהי מילה עם שתי אלה, ואני אומר להן, אם אתם רוצות... שיר כרגע נמצאת בחדר הזה, שאי אפשר לשלוח... כן, לא, היא חוזרת אתכם, זה בסדר. אוקיי, אז לאן אתם הולכים? אוקיי, רגע. אתם הולכים בינתיים, להתעסק. אני שולח את זה במחשבה על אברון. טוב, אז אם אנחנו רוצים לעשות את זה, צריך להביא אותן עכשיו. מה להביא אותן עכשיו? את מערבולת ואת אלימות, מה אנחנו עושים עכשיו. קבענו שאנחנו לא עוזרים להם אקטיבית לצאת מפה, אם הם... מחליטות לפגוש אותנו בקומה אחרת, אז אין בעיה. כן, אנחנו פוגשים אותם בכניסה למתחם, מחוץ למתחם עצמו. אוקיי, רגע. אם הן מופיעות מחוץ למתחם, אנחנו יכולים לעזור להם. אנחנו לא תורגים שהם יצאו מחוץ למתחם. סבבה, והן יכולות גם לצאת מחוץ למתחם? למה שלא? אוקיי, לא יודע. יש שם אולי קולה אחרי זה שמורים גייט כדה. לא יודע.
קיצר, מה שאני עושה, אני אומר במחשבה לעוקץ ללחוש במערבולת בדבר הבא. אנחנו לא יכולים לעזור לכן כשאתם נמצאות כאן, אבל אנחנו כרגע יוצאים למין הליכה קצרה. אם אתן תהיו מחוץ למתחם, אז נשמח לפגוש אתכם ולהגיד שלום. זה יכולה להיות ההזדמנות האחרונה, אז נשמח לראות אתכם. וזהו. ואנחנו יוצאים. אז אתה אומר זה לאוקץ, הוא מתיישב ככה על המשענת של הכיסא שלה ולוחש למערבולת, והיא בעוד רוב האנשים אתה יודע שדי נדחים ממנו, אין לה בעיה עם זה. הוא תמיד מסריח מגופרית, אבל זה לא מפריע לה. והוא לוחש לה באוזן, ואז היא לוחש לה כמה דברים חזרה, והוא מתקשר לך, ישאל את איפה מחוץ למתחם, למעלה, למטה? במחשבה אני שואל אתכם, אמרנו ביציאה, לא? פשוט. ברגע שהאבן המסוטטת הופכת למערה. אוקיי, אז אני אומר להם, למעלה, ברגע שהאבן המסוטטת הופכת למערה. בכניסה, מקומה שמונה? אנחנו לא משקדים אותם מקומה שבע מהשאר, שתראו את השאר ויכנסו בפית. תמיד אפשר להפעיל את זה לידן, להראות להם איך הם מפעילים ולעזוב. הן יוצאות לבד, כאילו. הן יוצאות לצאת לבד, ואחרי שהן יוצאות לבד, אנחנו לא אחראים. בכל מקרה, אתה רואה שמערבולת מסתובבת לכיוונך, מסתובבת לכיוון קיירו, עושה לו מין כזה, ותופכת לעוקץ קצת על הראש, וכזה, what the fuck was that? זה מצחיק שהיא מנסה לטפוח לו על הראש, הוא עדיין בלתי נראה, זה כזה. כן, אבל היא שמעת אותו, היא שמעת אותו, זה, אתה רואה שככה, אז בשביל היא תופסת אותו, ואתה כזה, טק טק, ואתה מרגיש את האוקוורדנס ממנו. אוקיי, מעולה, מעולה. אני שואב מזה, מעולה. אוקיי, יאללה, אז אנחנו הולכים למעלה. ערן, אתה יכול להוציא אותי מהחדר הזה ולשים אותי פשוט בכניסה? אני כן יכול לפתוח דלתות. כן. ערן, רק ראית מה כתבתי? אוקיי. הקוסם, נקרומנציה ומאוד. זה לא ריטואל. כן, אני מבקש שתתאגדו כדי שיהיה יותר נוח. דרך אגב, ערן, במהלך המנוחה הארוכה אמרנו גם פעם קודמת שנחזיר את הפמיליה של שיר, זה מלמד אותי שם והורדתי 10 זה. רגע, אז מאיפה שיר שלח את ההודעה שלה? איזה הודעה? אמרתי, תחזור עם האברוס לחדר אורחים. הם עדיין לא חוזרים לשם. לא חוזרים לשם? לא, רגע. אוקיי, אז אברוס, בוא נעשה הפסקה רק בהאב של כל איפה שיש את כל המשלוחים שראינו עם כל הצינורות? איפה ראיתם דבר כזה? איפה שראינו את הילד בהתחלה לומד עם הטרולית? החדר שקט יש את זה. אוקיי, אז בוא ניכנס לשם. החדר שקט יש את זה. סבבה, אז אני צריכה שנעצור שם. בחדר שקט. מינה התעסוקה עם מה שנראה פחם, מקל פחם, היא מציירת על הקיר כזה חור. היא מציירת חור בקיר. רגע. אוקיי, מקסימום שיר תשאל, איפה יש פה צינור שמעביר הודעות למנהל? אתם ראיתם באמת בחדר למידה השקט יש 15 צינורות. יש שם אחד שכתוב עליו מנהל? השלישי מימין כתוב עליו הלסטר. אז תשלח לשם. אוקיי. מוזר שלא היה כתוב שם חדר מנהל, כמו בקודמים. לאן אתם הולכים? מחכים שם בינתיים? לכניסה, איפה
שאנחנו אמרנו להם שאנחנו נראה אם הם ירצו להגיד לנו להתראות. אמרתם שאתם הולכים לחדר שקט. ואחרי זה לכניסה. אוקיי, אז זהו, אז שיר שלחת את הקפסולה, פומפ, ובזמן הזה, יותר כאן הוא מתחיל להיות באמת אבן, כן, מי אם את יכולה לשמוע את אחת הדלתות בתוך האולם כניסה נפתחת, ואז נסגרת, ואת הקול מוכר של הזקן הלבן אומר שלום, יש פה מישהו? מי צצה מתוך החשיכה כזה? היי. אהה, את עוזבת לבד? אני מחכה לקיירו ואז כן. גלגל דיספשן. I will use my איך שקוראים לזה? Inspiration. לא שזה עוזר במשהו. נכון, זה לא... אני אנסה לשים לעצמי גיידנס לפני זה. שירה הייתה חייבת להרשין עלינו. שירה היא שירה. זאת אומרת שמחכה לך ואז היא עולה. לא, שיר. מתי שיר הרשינה? היא שלחה הודעה למנהל. רגע. 16. כן. פוי, בידוע. אני רוצה לעלות לעיר להביא את הספר, את העתק של הספר. העתק של הספר? יש את הקטע של הספר שעסק ב... שיש את... קריי סטאף, בלאק סטאף, וואטאבר. הוא מסתכל עלייך קשה לראות הבא פנים שלו גם דרך כל השיער והקמתי זקנה, אבל הוא אומר זה מאוד מאכזב. בבקשה תגידו לחיות לשקול את הנושא מחדש, ואז הוא פונה ללכת. אוקיי, למי אין דעה בנושא לטוב או לרע? לוקח כמה דקות עד שהתשובה חוזרת בצינור. לא עושה כאן תשובה. טוב, תחכה. אם אתה אומר שאנחנו מתעכבים שם אז בסדר. אוקיי, אז אתם מחכים או לא? כי שלחתם לו מכאן, הוא ידע להחזיר לפה. אברוס מחכה או לא? אלון? אלון? אלון לא שם. איפה אלון? תחילת שיר יודיע לו שהיא תחזור היא תדון בזה. שאלה אם אברוס אומר לחכות לתשובה או לא. לחכות לתשובה לגבי... לשאלה של שיר, שיר שואל אותו. לחכות לתשובה או לא, במוחי. אני מוכן לחכות כמה. אוקיי, אז... אז מחכים? שתי דקות אחרי השתי דקות האלה. כן, אז לוקח כמה דקות ארוכות סתם מה שלפי דעתכם צריך לקחת בשביל ללכת לצינור, לקחת את הדבר, לכתוב תשובה ולהחזיר. ובערך פי עשר מזה. ומיד אחרי זה מגיעה הצינורית, ואין קול. ובמכתב שאת מוציאה מבפנים כתוב ש... לפי ההתנסות שלכם עם ניילס, הייתי אומר שעברתם את המבחן, אבל אם מה שאני חושש שיקרה עם האחיות כן יקרה, אני אשקול את הנושא מחדש. תודה, ומחזירה, בסוף אין סיבה להוסיף מידע. אין סיבה להחזיר תשובה לשולח. כמו שאתה מקבל מביטוח לאומי, not reply. כתבת, ואז היא משגרת ברוחי. מי אמר למנהל משהו על החיות? זה הרס לי את התוכנית לשחק עם המבחן שלו? אני מבחינה מוחית אומר, כולנו יודעים שזה הייתה צ'ר ששלח לו את ההודעה.
מידנייט עסוקה בלכתוב משהו ב... עם פחם על הקיר כאן. לספר למי על האחיות של מה? זה משהו שקיירו רוצה לעשות. לקחת אותם איתנו? אבל עכשיו הוא מאשים אותי. אנחנו לא לוקחים אותם לשום מקום. אנחנו פוגשים אותם בחוץ במקרה. שעזרים להם לעלות למעלה עם מבקשות. אז מי נעדרה תוך כדי שהיא כותבת משהו על הקיר של המעלה? המקרה שלנו לא כל כך עובד כי הוא יודע על זה. זה לא כל כך מקרי המקרה הזה. אבל הוא אמר לי שאם הם כן יעשו, אז הוא כנראה ישקול מחדש את האפשרות להביא להתנסות במבחנים שלו. שזה מה שרציתי, לנסות את המבחנים. אוקיי, אני אגיד זה שוב. הוא ענה לך ש... בעקבות הניסיון שלכם עם ניילס ומה שעשיתם לו, אז הוא החשיב שעברתם את המבחן, אבל אם תמשיכו עם מה שהוא חושב שאתם עושים עם החיות, הוא ישקול לזה מחדש. כלומר שישקול אם אנחנו עברנו את המבחן. שאם שהיא רוצה לבצע את המבחנים, זה שנמשיך עם החיות יאפשר לה לעשות את המבחנים. לא, זה היה המבחן. זה ההיגיון של שיר, כן. בעיקרון זה איום של אתם כבר לא תחשבו ראויים אם תעשו את זה. מבחינת שיר, יופי, אני מסוגלת לעשות את המבחן. שיר, קודם כל אני חושב שהוא התכוון למשהו אחר, ודבר שני, המבחנים האלה את לא חייבת לעבור אותם, אז תעשי טובה. אני יודעת שהוא התכוון למשהו אחר, אני מסתכלת על מה שמועיל לי. על הקיר בכניסה כתוב בפחם על הקיר, איך קוראים לקוסם הזה? אליסטר? מדגו? אליסטר! איי קלוק זה ממש לא נכון. לייר, אם אתה רוצה לעבור צריך חפץ קסום, תדעו מראש, וזה בדרוידית. אוקיי, אתה רוצה לכתוב משהו על המפה? לא, זה מה שכותבת בדרוידית על הכניסה שם. רק דרויד יוכל לקרוא את זה גם ככה. עכשיו, היא כותבת את זה בגודל של 10 סנטים לאות, אבל בגובה שלה, כאילו הטלט הוא 20-30 סנטים מהרצפה בערך מתחיל. אוקיי. טוב, בכל מקרה, הוא גילה על זה. אני מבחינתי להמשיך, כי אז אני אוכל לעשות את המבחנים. אוקיי, הם מגיעים או אנחנו יושבים ב... כן, בוא נגיע לשם. בוא נלך לשם. אוקיי, אז אתם רוצים להגיע לכניסה. כן. אני די ברור, אתם הולכים מפה. ודרך המסדרונות לפה. אתם עושים דוח ליציאה? אם אני זוכר נכון, זה למעלה, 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 שמאלה, למעלה. יאללה. ואנחנו לוחצים על הקוסם, הנקרומנסי? הקונג'ריישן. קונג'ריישן, נכון. שמאלה? למעלה. ימינה. ופה יש פסל, פסל של מדוזה. כן. שם לוחצים על הפסל. ואז היא ממשיכה. ששיר תרגל אינטליג'נס. היא ראתה איך לנטרים את המלכולת רק מהצד השני. לא מהצד הזה. מתאים בשיר. אז היא תעלים את מלודי, תשגר אותה שוב ליד התמונות ותגיד שם, נלחוץ שם, ואז היא תתחיל לרוץ אחרי שמלודי לוחצת. על איזה? והיא טועה. על איזה? על האבן של הקוסם קונג'רי שלי. אם מלודי לא מבינה, היא משתלטת מלודי ומעיפה אותה עד שהיא מתנגשת עם האף בנכון וטינג טינג טינג. גלגל כוח של מלודי. מלודי. סטרנק. אתה רואה שהיא ככה מתנגשת? קלינק. וככה... וזה לא נראה כאילו זה לחץ אותו כמו שצריך. עוד פעם! לא, זה כמה שהיא מסוגלת לתת. זה לא, שתעוף, תתפוס תאוצה ואז תתיישר לתוך זה.
מה המרחק של זה ממני? אתם יודעים שזה על הקיר הזה פה. על הקיר הזה. זה 170, כלומר 50, 85 פיט. היא אומרת, טוב. היא יכולה לראות את זה מאיפה שהיא עומדת דרך אגב? אני חושב שיש לה תריעה בשביל זה. אם לא, אתה יכול להשתלט על מלודי, להסתכל דרך העיניים וללחוץ דרכו. בשחור לבן, אבל היא רואה את זה. סבב, אז היא מציעה את ההיטרוסבוט שלה, ומתחילה לראות חצי בקשי פוגעת. היא מורידה את הראש חצי בשביל זה לא יקרה. אתה שם, נכון? כן. כולם לי הקסם שאתה מכיר ולא מכיר, תעשה מייג' הנד ותטפל בזה. מייג' הנד מחוץ לטווח, לשיר יש מייג' הנד. זה למה לא עשיתי מייג' הנד, יואל. זה מחוץ לטווח של מייג' הנד. אז שיר מתחילה לראות חצים בלי הראש חץ כדי שזה לא יפצע את הקיר עצמו. לנסות לפגוע באבן. אתה רוצה שאני אגלגל תקיפה עם הנד קרוסבו? קיירו שם, נכון? יש לו אימפ, נכון? אני רק חשבתי על שני דברים, רק חשבתי על משהו שגם לשיר וגם לקיירו יש. שמה, גם לשיר וגם יש, מה, את הפמיליאר סוג של? אני אשאיר לכם עכשיו עוזרים ככה. יש לשנינו אלדריץ' בלאסט, יש לשנינו... שיר הולכת לראות חצים על תמונה, תעשה טובה, שתמש באימפ שיש לו ידיים והוא יכול להירחף ושנטרל את המלכודת. גם שעות אז תהיה אם קיירו רוצה לעשות את זה. כן, אני לא ממש רוצה לעשות זה אחרי שהלשין עלינו למנהל רק בשביל שהיא תעבור את המבחנים. אבל אתם לא יכולים לעבור את המלכודת אם לא עשנו. תמיד יש את הפתרון של לרוץ ולחוץ. כן, אז קיירו רואה את שיר מתחילה ככה להבריג החוצה את אחד הראשי חץ מהחצים שלה? טוב, בסדר, ואני משאיר, אנחנו נדבר על זה אחר כך. על מה? על המכתב החסר תועל ששלחת למנהל סתם בלי שום סיבה. אני צריכה לעשות את המבחן, די! בשביל לעשות את המבחן? מה? סליחה מבחן שאני רוצה, מספיק אמרת לי שזה לא טוב שאני אעשה בחדר הפרופסור. אני רוצה, אני אעשה. שביקשתי ממנו אישית לעשות. כן, ולא ציינת מה שאנחנו עכשיו חוזרים, נכון? לא ציינתי שאנחנו חוזרים. את זה שאלתי בבוקר אם מותר לעלות למעלה וזה לא ייחשב. אתה ראית ששלחתי את ההודעה בבוקר? כן, אבל למה לא רצית שנראה את ההודעה? קיירו, אתה נובח על כי אמרת לי שאתה לא רוצה... על הלימות הלא נכונה על להשתנקר על דברים מסוימים. כן. כי אמרת לי שאתה לא רוצה שאני אעשה את המבחן ושזה חסר טעם ולא רציתי שתעצור אותי. שיהיה, בכל מקרה. אוקיי, אני רוצה לגלגל זה עם suggest in case. יאללה, גלגל deception. אני אגלגל persuasion. אני אגלגל persuasion, שחר. persuasion. אתה נובח על הדמות הלא נכונה זה, אני לדבר שקאי לא חשדן. שיר את כשפורא מזה. רגע, למה אני גלגלתי דיסף? לא יודע. אתה לא תשקר לי בנושא הזה, קיירו. אני לא עשיתי את זה, ואתה לא תשכנע אותי שכן. נופ, האינסייד של קיירו לא מדהים. נופ. לא. אבל אני מניח שהפרסוויזיה שלנו מנצח את האינסייד בכל מקרה, זה בסדר. טוב, בסדר. ואני פשוט אומר לאימפ שילחץ על הכפתור. אז... אתה שולח את אוקס לכאן וכזה זה? זה? כן, זה ששם. זה? כן, תלחץ עליו כבר. חדשתי עם חוסר תועלת שכמוך. הוא יראה את מלודי ליד. טוב, איזה מהם? הם, יש שניים? יש שמונה. מלודי פשוט תעמוד מעל הנוכחי ותצביע כזה עם הרגל שלה. מה שהמלודי שם מצביע, מה שהכלבר שם מצביע. הוא... איזה... הוא כלבר. הוא... בגלל שהוא אימפ ומלודי היא רק עטלף, אז פשוט ככה תופס את העטלף וכזה ומשתמש בו כדי לדחוף את הכפתור. איי! אני פשוט לוקח אותו ודוחף אותה לתוך המלכודת. ו...
זה מספיק חזק, שתמיד ברגע שהוא לוחץ מספיק, לפחות הראש של מלודי בתוך הקיר, ואתם שומעים כזה קלינק. שיר מוציאה משם את מלודי ושולחת את העניין. טוב, יאללה. תירגע, לא אלימות. בינתיים מי תמשיך, חבר'ה? לא, למה? לא אלימות, אני עושה את זה כמו שאמרתם, עם בעת הלף. לא, איפה שהיא הייתה, לא הייתה. עכשיו צריך לפתוח את הדלת הזו. אוקיי. סיסטם היא פתח. סיפ. אני לא לקחתי עם דרוין קראפט, אני רציני. כנראה שלא. ממש מוזר, דרואיד בלי דרואיד קראפט. קורה? קורה, קורה. היי, זאת מידנייט. היי. ביי. שמיד... רגע? אבורוס הולך לכם. וכשנכנסים לחדר, כשנכנסים לחדר אתם רואים את היד שמרחיפת בערך פי שתיים בגובה מכם, פשוט מצביעה על כל מי שהכי קרוב, וכשהעוקץ הכי קרוב היא מצביעה עליו. אני עושה ליד כזה ככה, ופותח את הדלת, וסוגר. להתראות! רגע, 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 לפני שיוצאים, יש משהו חשוב שכולם צריכים לעשות. אבורוס, תפתח לי רק את הדלת פה. אני שנייה פותח את הדלת, רגע שנייה, דו לי רגע 10 דקות. מידנייט בואי רגע לפה. מטיל טלפתיק בונד, מטיל טלפתיק בונד. יש לנו עוד שעה לדבר, ואז מה את צריכה שירת? מה את צריכה איזה דלת? את צריכה שאני אפתח? תפתחי, הנה פתחתי, מה עוד? איפה הטיפלינגיות שלך? אני חושב שאולי נמתין כמה דקות. הזקן היה פה והוא אמר שהוא מאוד מאוכזב ושנציע לטיפלינג לחיות לשכון מחדש. אוקיי, אנחנו יכולים להעביר להן את המסר. אבל הוא אמר שאני אשיג את מה שאני רוצה אם יבוא איתן. לא, הוא אמר שהוא לא ייתן לך להיבחן עוד פעם אם הם ילכו. את קראת מה היה כתוב בפתק? הוא כתב לי. שנייה, שאני אמצא את הזה שלי, הנה. הוא כתב לי שהוא ישקול מחדש את האפשרות שלי להיבחן. אולי זה דווקא משהו טוב, האמת שזה נשמע משהו טוב, הוא לא ישקול את זה לחיוב. הוא אמר שהוא ישקול, אם נעזור להן את מחדש את העניין שאנחנו עברנו כבר את ה... תסתכל על ה-Roll 20. כן, Deception 7. הפאסיב אינסייט של שיר קולטת שהיא מצאת. אבל רציתי לדעת, מה אכפת לך? אין לי את האפשרות, אני רציתי את האפשרות להתושל יואל. מאיפה למין הזה של Deception פלוס 3? יש לי קריזמה פלוס 3, לא יודע למה. אני רואה קריזמה פלוס 2. יש לך 16 קריזמה? יש לי... לקסטון? לקסטון. אוקיי. אז שיר אומרת, הוא כתב לי בבירור שנכון לעכשיו, ואנחנו נחשב כאילו עברנו את המבחן בגלל מה שעשינו לפני התלמידים שלו. אני לא רוצה לשמוע את כל השיחה הזאת שוב. שמעתי אותה בפעם הראשונה דרך הקשר הטלפתי, זה בסדר, הבנתי את זה, זה לא מעניין אותי, די. זה לא חשוב לי די, אני מבינה רק את מה שמועיל לי. אוקיי, עוד משהו או שאנחנו יכולים לפרק את החבורה הקטנה הזמנית? רגע, שנייה. רגע. נרפי. אבורוס. אבורוס? אבורוס. מה השם שלו? כן. יש יותר מדי משחקי דינדים, יותר מדי גמריות. אתה רוצה משהו מהעיר? ביקשתי כבר משיר. אז לא להביא לך גלידה, אוקיי. אבל אם את רוצה לעזור, אני אשמח שתעזרי לחפש את משהו שחיפשנו גם ליבל לא לפני. את השכל והיגיון שלך. לא, את לא יודעת. אם את רוצה לעזור לשיר, אני אשמח, אני צריך 500 גולד וורף אוף אסנס. וארבע מקלות שנהב ששוות 50 גולד, שיש ששוות 50 גולד כל אחת.
זה מה שאני צריך. יש לך... בקשה ספציפית מאיזה חיה שנב הזה יגיע, או... תיקן לשייש. שייש? שנב יהיה משייש. איבורי? איבורי. שנב? איבורי זה שנב. מרמן זה... כן, זה מרבל. מרבל. זה לא מטות, זה סטריפס, זה רצועות שנהב. כן, זה שנהב. זה חיה ספציפית, אין לי העדפה, רק שיהיה תחיד, ברור. חזיר, בקיצור. חזיר בר, אין בעיה. לא משנה לי. רק שזה יהיה שווה הרבה. מה באמת הגדרה של שנהב? שנהב זה... זה מחט של פילים, קרנפים. של פיל, קרנף, שיניים של כלבי, של אריות ים. זה לא בדיוק שיניים, זה חטים. הקרן של הלוויתן קרן הוא מוגדר שנהב. כן. יש הרבה בעלי חיים שאנחנו מגדירים את השן שלהם כשנהב. חוף השנהב. לא, ופושים זה לא שנהב. וואלה. אוקיי, אז מתברר שגם החומר הפיזי שממנו דברים עושים די לא תלוי בסוג היצור. לא, זה ממש מוזר, אבל בסדר. זה עצם עם אחוז קיטין גבוה. למרות ששנהב זה תכלס להגיד השן של הפיל. לא, לא בדיוק. שנהב זה מוגדר כחומר. כן, אבל שן והב, כשהב זה מילה מצרית שאומרת פיל. אבל שים לב, יש לך את זה בשיניים של ממס, של יונקים. שיניים וחיטים. נראה לי שזה לא רק קשור ליונקים. זה רק יונקים. רק יונקים? ההגדרה של שנהב זה שזה יונקים. אוקיי. שאר הבעלי חיים אין להם שנהב, יש להם ריכוז קיטין יותר גבוה, ואז הוא לא שן. אוקיי. למישהו שמשתמש בחומרים אורגניים בתוך תכשיטים זה קריטי. הנה, אם אתה רוצה, יש לי פה משהו שאני יכול להדגים לך תכונות ולכמה מהמאה הקודמת כנראה. זה מאז שסאפת וקנתה את זה. זה מעניין. זה פיל קטן. שעשוי מפיל. פיל שעשוי מפיל. אני עכשיו התחלתי לעשות מקרניים של אייל. הוא נושר להם כל שנה, אז אני עובד עם הקרן שלהם, וזה מוגדר של אב גם. מגניב. כן. Anyhow. אוקיי, מה שאמרתי זה שכמות החומר הדרושה, זה בערך פיל אחד או שני סייברטוס טייגרס. שווה ערך. זה כמות פליטית של חומר. כן. רגע. אני חייבת לשאול, ויפונה לקוסם. שנייה, לפני שאתה הולך. אני חייבת לשאול. אם יש אינפלציה במחירים של השנאב, זה פחות שנאב מול ה-500 זהב, או שהמחיר של השנאב יעלה בהתאם לכמות השנאב? זה forgotten realm, זה אין אינפלציה. אין שוק חופשי. יש טבלת אקוויפמנט ב-PHP. פשוט תשיגי לי מה שאני צריך. אני מתעלם ממידנייט כאילו באופן מובהק. אני רוצה להשיג גם... תשיגי לי מה שאני צריך. אני רק רוצה לומר, אני חושבת שאני אלך להשיג פי 2 מהכמות שביקשת בקטורץ. אוקיי. אין לי בעיה, אני אעשה לי שוב בעיה לאקסטרה קטורץ. נביא לך גם 500 דף worth of paper, כי זה תופס הרבה מה... האמת שהיא רגע, אני צריך כמה פייפר יש לי. פשוט סיימתי הרגע איזה הרפתקה של איזה חברה שעושה משחקי תפקידים לא ידועה כלשהי והם קנו את כל הנייר שהיה בעיר. אם אתה רוצה אני יכולה לקחת את התיק שלך ולמלא אותו פשוט. לא, התיק לא נכנס לפורט אפון הול. הוא לא נכנס, את צודקת. נכון. לא, יש לי 1,500, כאילו, את יכולה להביא לי עוד. אלא אם כן אתם רוצים לקרוא אחור לפרלם, אל תרבו ביניהם. זה הדרך להרוג יצורים, או לעשות להם בנישמנט ליצורים ממש רציניים, סייר גבוה? תחזיק את זה שנייה, פוף! כן, אבל נראה לי זה יעשה בנישמנט גם לכל השאר. גם לך, אבל ניצחת את היצור. כן. אתה שוכח את הדיימנשן ריפר? אירו שאנשים בנו בגרסאות קודמות?
שזה תיקים מיניאטורים. כן, אין יאו. במקרה של מיניאט זה אין עם יאו. במקרה, פיל 250 גולד של ספרים. תודה. סבבה. 250 גולד. אז תכתוב לך, אני פשוט כבר הוריד, אם אנחנו עולים למעלה, אז אני כבר הוריד את זה מהכסף. אוקיי, איפה את תיקים להיות? אוקיי, כאילו תרשום מעצמך, ואז שאירן יאשר את זה, אני אעלה. עברו אולי 10 דקות מאז שיצאתם מהשיעור של הפרופסור? כן, בוא נחכה קצת, להרוס דברים יכול לקחת זמן. אנחנו... אברוס פשוט הולך. מידנייט יש לה שעון חול קטן, ואחרי רבע שעה, אברוס. אני פשוט משאיר... המספר שהגעתם איננו מחובר כעת. מה לעשות לי? רגע, אברוס הולך? אברוס, כשהוא חוזר, הוא מרגיש שטוקץ מתחיל להתיישב לו על הכתף פשוט. אז טוקץ בא איתו, אוקיי. בוא. וכולכם נשארים פה. כן. שיר מנסה עם הרגל ללחוץ איפה שהיא ראתה לפני זה מלטרלים את המלכודת, לראות אם היא מצליחה. גלגל אינטליג'נס. או אינטליג'נס או אינבסטיגיישן, לבחירתך. גיידנס. אוקיי, אני אקח את הגיידנס. אוי, אילו רק היה לך משהו שנותן לך יתרון. אברוס לקח את זה. אנחנו גם ככה מקווים שבקוביה יצא גבוה, זה שיר. 18 סך הכל. זה יהיה לגיידנס. מה זה הגלגול הזה? 1D4 קריטיקל ב-0 פייל ב-0? כן, כי זה אינטליג'נס. כי אין קריטיקל הצלחה או כישלון וסקיל. מוזר. אוקיי, כן, את לוקח לך זה בביתה השנייה, את מוצאת את הכפתור שמחזיק את זה. כאן עושים את זה. היא כזה אומרת, צריך לומר את זה לצייל. טוב, נזכור אחר כך. אוקיי, אנחנו מעבירים זמן עד שהטיפלינגיות מגיעות, רן? למינט יש שעון חול קטן כזה. שיר מתחילה להקפיץ את הסכין שלה ביד שלה. מתי הולכים? אני פשוט נשען ככה למטה ואומר לך... הגענו כבר? לאן אברוס הולך? לאן אברוס הולך? לחדר. עזר לחדר שלכם, אוקיי, חכה רגע. לחיידר. לחיידר. מידנייט, למה לא קפץ על הטירת של המאסטר שלך וזהו? אוקיי, אתה מגיע לפה, אתה פתח את הדלת הזאת, אתה בחדר של הקרבות. כבר ראיתם את מרבולת מתפצפצת. ללכת מכות, לא ללכת מכות. זמן. עקרונית יש לי עד הצהריים. אתה יכול אבל להעתיק לחשים אחרים בינתיים? כן, אני צריך להעתיק לחשים. אתה פאקינג וויזרד. לא, אבל אני אהיה עייף. חישן קצת ואז אני... You're a fucking wizard, go study. נקרא קצת היסטוריה, לא נקרא משהו כבד עד הצהריים. אני אלך מהחדר. אני אקרא היסטוריה, לא משהו כבד. אז אתה הולך... את הצנה של הרמיוני, יש לי משהו קל לקרוא מהספר ששוקד לה 40 קילו. זה סתם לייט רידינג. סתם לייט רידינג, you know. רגע, אז אתה הולך לחזרה לרקריאשן רום? כן, אני צריך פשוט להיזכר איך הדרך הולכת. אז אני אחזיר אותך כי זה חזרה מאיפה שהגעתם, אתה כבר אמור לדעת את זה, וזה לא יותר מדי בעיות גדולות. זה... אם אתה יודע איפה חנות, אם אתה יודע איפה חנות ריקושט בדיזנגוף, אתה יכול למצוא את זה גם. אז אתה מגיע לפה ורק עדיין. יופי, אני יושב, פותח כזה לייט רידינג כזה. ששני אנשים שאחד מהם אברוס יגלגלו קוף 20. אני גם רוצה, אני גם רוצה. יאללה, אני. לא, שני אנשים שאחד מהם אברוס. אחד מהם, יאללה. אחד אברוס. 20? לא, יצא 19. אוקיי.
שמספר גבוה זה רק כמו שלעבור זה צלח השרמה אפס? לקראת הצהריים הדלת לידכן נפתחת ושתי הזדות נכנסות פנימה, כל אחת מחזיקה תיק יחסית פשוט ונראה גם לא כך מלא. וככה מסתכלות מסביב, אוקיי, איך אנחנו עושים את זה? עקרונית, אני חייבת להעביר לכם את המסר, הזקן של המקום הזה מאוד מוכזב והוא מציע לכם לשקול מחדש. קדמת! אם החלטנו שממשיכים, please stand here, והיא פותחת את הפוטובול הול. היא מסתכלת על שיר, היא מסתכלת על מידנייט. כנראה שאם נעשה את זה, אם זה מה שהוא אמר, זה יפגע יותר בכם ומה שאתם עוד אולי תרצו לעשות פה או בהמשך. זה בסדר, הוא אמר לי שאני כבר לא אחשב כאילו עבר לי את המבחן ואני אוכל לעשות אותו שוב. שיר, אני חושב בהקשר הזה ככה אלימות מצביע ככה מרימת היד, רגע אני לא חושב שזה מה שהתכוון ומבוא לצלחה, it's okay. זה בסדר, גם אני יודעת שהוא לא התכוון. אני אגיד לכם משהו, לנו אין כל כך הסדר בדיוק איתו, יש לנו את ההסכם שעשינו שהוא ייתן לנו לעבור למטה, אבל אנחנו לא אלה שהתחייבנו ללמוד כאן, אז הוא לא יכול לבוא אלינו בטענות על שום דבר. אבל אתם בטוחים שזה לא יפגע במעבר שלכם? אתם בטוחים שזה לא יפגע במעבר שלכם? אני חושב שאם הוא איש של עסקאות ונשמע שהוא איש של עסקאות והיגיון, זה לא אמור לפגוע. אנחנו עשינו את מה שהוא ביקש, לא התחייבנו על שום דבר אחר. אתה אומר למישהו שקוראים לו השף המשוגע איש של היגיון, וכל מי קורא לפי מה שקורא לו? שיר, אני די בטוח שאין אף אחד בעולם הזה שהוא כמוך. אני קורא לפי מה שקורא מקיירו. זה להסתכל על חצי הכוס המלאה. כמובן, בכל מקרה, אם יהיו... כשמישהו, כששומן, כשהוא רוצה לה, הולך לעצור אותי, אני אומר, איזה כיף, אני יכולה להילחם מולו. אוקיי, מעולה. בכל מקרה, אם יהיו דברים אנחנו נדבר איתו, זה עניין שלנו. מה שאני דואג זה דווקא לכן, כי אתם אלה שקבעתם איתו את העסקה, אבל אם אתן מוכנות לקחת את הסיכון הזה, אז אני מניח שגם אנחנו. מרבול מסתכלת עליך, אומרת, אמרנו שהמצב פה ישתפר, שאיכות ההוראה תעלה, וראיתם בלילות הבוקר. כן. זה גם היה קצת מוזר, אני ראיתי שגם היו רק שתי תלמידות שם, אבל זה אולי מסביר את זה. לנו אמרו לו שיעור עם פרופסור ברינג, אני חושבת שאילן הלכו לשיעור אשליות, ויש אנשים שעוסקים במעבדות שלהם, בפרקטים שלהם. אוקיי, בכל מקרה, אם אנחנו כרגע מתכוונים לעלות לעיר, אם אתן רוצות, אנחנו לא נוכל לעצור מבעדכן מלהיכנס ל... פורטבול הול כאן, ואני אומר ואני מצביע אליו. אז מסתכלת אחת לשנייה, מסתכלת עליכם. טוב, אם אתם מוכנים לחיות עם זה, אנחנו נשמח לצעוד החוצה מכאן, ושניהם בזהירות. איפה שמתם את הפורטבול הול? על הקיר. אז הם ככה, הראשונה באה וככה תופסת את הקצוות של החור, באה ככה להניח את הרגל בפנים, והיא פשוט מחליקה לתוך הפנים, זה חדש. אז היא ככה מתיישבת על הרצפה, ואז ככה מכניסה את הרגליים פנימה, כאילו באמת יושבת על צד של באר, על צד של באר, וכזה ככה מסתובבת, ועושה ככה לאט לאט להחליק את הזמן כלפי פנימה. ושתיהן נכנסות לבור לבור. אני די בטוח שיש סולם, שקנו שם סולם. קנו סולם. תן לנו. עוד מסתדרים, יכולים לרד בסולם בנוכל. אז שתיהן נכנסות למטה ונזרות בסולם. אוקיי, מה עכשיו? טוב, אז כן, אני נכנס אחריהן. רגע, אנחנו הולכים בדרך של מידנייט בסוף? יפ. אוקיי. ברגע שקיירו עובר את הסף של ה... ברגע שהוא כולו, הראש שלו נכנס פנים אל תוך הבור, חוזר. ובעוד ידעת, בעוד ידעת עד עכשיו שבאמת אוקס נמצא עם אברוס ב-Recreation Room, הקשר עבד. שיר קופצת לבור. ומלודי? מלודי!
מלודי לא שם. אוקיי. מידה קפת חטל אסלמנטיאל. מידה קפל את הבור קודם, שם אותו עליה, הופכת לאסלמנטיאל, ונכנסת לקיר. היא מניחה את זה לתוך הקיר, ולרגע יש קצת התנגדות, אבל היא עוברת ונכנסת. How is the water? זה מרגיש סוג של מעקצץ, אבל לא, לא לגמרי לא נוח. Okay. זאת אומרת, this ground feels weird. כן, אברוס איבד קשר עם, עם כולם חוץ ממדנייט. טוב, אברוס כזה בזמן הזה. הידעת שמינוטאורים תמיד יכולים למצוא את הדרך במבוך? למדת עם כמות הזמן שעבר, עם כמות הזמן שעברה, עם כמות הזמן שעברה ועד שכולם הגיעו, אז אברוס איבד קשר כבר מזמן. אבל כאילו מבחינתו זה הלייטרדם כזה, לא, אתה שומע מכיוון מידנייט לפני שהקשר עובד, אולי צריכים להחליף את שיר בפרה. וזה נראה. אז מידנייט, מידנייט נכנס לתוך, רואים תמונה האחרונה של ארטלמנטל פשוט נשאב לתוך הקיר, ואז דלת נפתחת, והאלף האפל נכנס, והוא מסתכל על אברוס. אוקיי, אתה רוצה להתיק לחש מהספר שלי. אני לא מכיר אותך. תבין. אני לא מכיר אותך. אז סלח לי אם אני לא יכול לסמוך עליך לחלוטין. אוקיי. איך שזה עובד זה ככה. הוא עושה מין כזה, ושום דבר לא קורה, ואז... והכביש יחסית גדול, איזשהו טרנדולה רציני, פשוט מופיע באוויר ונוחת על השולחן. יש לו פמיליה. אז הוא מסתכל עליך, מסתכל עליו, בזיל פה ישגיח עליך. אמא שלו תרצח אותו על שימוש כזה בכבישים. כן. מקווה שאימא שלך לא תיחס על זה, מה אתה עושה עם הכבישים. בוא נגיד שכרגע ממש לא אכפת לי ממה שלי חושבת, ואם בסוף שלב יהיה אכפת לי, זה כנראה כדי לדעת מאיפה לתקוע בת עסקים. וואו, האמת היא שאברוס, אני רואה איזה מתפתה להגיד בשם אברוס, Don't make me sending stuff to your mother. הוא... היה לי לא אכפת. הוא שולף את הספר, פורס אותו, פותח אותו לחלק של הלג'נד לור, מניח אותו, ופשוט תופס את העכביש ומניח אותו על הספר. עכשיו, אם אני אשמע מבאזל שמשהו פה לא בסדר קורה, אני אחזור ואני אכועס. אין בעיה. ואני מתחיל להעתיק. הוא ניגש לבר, מוזג לעצמו איזושהי כוסית קטנה, ו... טוב, אני מניח שאתה תתקוע פה כמה שעות, אני אוכל לאוכל צהריים. בתיאבון. והוא יוצא מהחדר. אין לו. אברוס מבלה שם 10 שעות. כן. אברוס מבלה שם 10 שעות. מה קורה עם מידנייט? מדי פעם הוא כזה יותר, זה שתייה כזה. מידנייט. אני עושה בשביל הקבוצה הזאת. 500. דרך אגב, הוא אומר לאוקץ, לשים ל... להודיע לו כל פעם שהבחור מגיע. מה זאת אומרת? שאם הוא שומע את הבחור מתקרב בכניסה, כי אברוס לא מפוקס בזה, יעשה לו טאפ על הכתף. זה הכל. הוא מבקש ממנו. אם יראה לי שאתה לא שם לב למה שקורה מסביבך, אז אני אגיד משהו. חוץ מזה, אם בוס לא אומר משהו, אני כנראה שלא אעשה את זה. הנחתי שהוא לא תעשה את זה. אבל אני יכול לבקש. זה לא יותר שהוא פרי ספירט, הוא באונד ספירט, זהו, הוא בדיוק הפוך מפרי ספירט, הוא באונד ספירט והוא שונא את זה. יפ. כן, אבל עכשיו הוא אין לו בוס. מה? טוב, אני פשוט מזמן את עוקץ, לא את עוקץ, את... אתה יכול לזמן את עוקץ גם? מזמן את קלו, שיבוא אליי ואומר לו כזה, קלו, חמוד שלי, כמה זמן לא התראינו. It's a familiar party.
תעשה לי טובה, תשמור על הדלת אם מישהו בא. זה הכל, שום דבר מיוחד. הוא אף לפה, מתיישב פה על הבר, ואתה רואה אותו ככה מסתכל על הדלת בעיני נץ. אני בשביל, I'm sure you will have a hoot. אני אנשוף בעיני נץ? ממש. אני מרגיש פה ניסוי של קוסמים. אתה ניסוי של קוסמים? גילית את הקסם הסודי של אבא רוס. מה קורה עם מידנייט? מידנייט, תזוז 500 פיט כלפי מעלה. יוסק הזה, סטריט אפ. רגע, לא. איפה שהיא נמצאת, היא תזוז... נגיד 20 פיט דוך לתוך הקיר, ואז זה ינסה להזיז את האדמה לצדדים לעשות מבועה מסוימת. רק שכחתי להגיד, אני מטיל פרייבט סקטום על המקום. זה ריטואל? משלח את הקסם? אני אמור להיות יכול להטיל את זה על החדר הזה. אני די בטוח שזה לא ריטואל. לא, זה לא ריטואל, אבל איך... לא נראה לי שצריכה להיות בעיה, אבל זה גם אומר שאם משהו מעבר לדלת, מי שבפנים לא ישמע אותו. Just saying. טוב, אני אשאיר אותו מחוץ לדלת, לא נראה לי יחסל אותו. אז אתה שלח אותו והוא ככה, אתה פתח את הדלת, הוא קופץ לרצפה, עושה כמה צעדים, מסתכל לך בעיניים של זה מה שצריך לעשות, פיין, ואתה סוגר על את הדלת ואז אתה מטיל את זה ופשוט הקירות עם טפט בר מכוער פשוט נעלמים מאחורי מין קיר ערפל כהה. האם מה שאתה אומר זה משהו שארת אלמנטל מסוגל לעשות? במהדורות קודמות הם יכלו לעשות עיוות של האלמנט שלהם, אני לא יודע אם נשאר מזה משהו, כי זה לא קומבט, זה מובמנט וזה לא מופיע במפלצות. כן, בעיקרון אם אתה היית אומר לי זה מטר מתחת לאדמה יחסית לא דחוסה, הייתי אומר סבבה, אבל אתה פה מתחת להר. אין לך להנסיס דברים. אוקיי, אנחנו נעשה את זה חושבים אחר כך. השאלה היא רגע, שנייה, אפשר לשאול? האם אין אפל יכול לבחור לעשות את הבורו שלא מפעיל על האדמה ובורו שכן מפריע על האדמה? או שהוא תקוע רק בסוג מסוים של בורו ספין? מה? לא הבנתי. האלף אלמנטל שהוא עושה בורו, בורו ספיד עובר דרך האדמה, הוא לא מפריע לאדמה מסביב. לא, לא, הוא עושה מלטו... הוא עושה מה שנקרא ארס גלייד. איבדתי את כולם. ניתוק, אני שונא ניתוקים. עוד רגע זה יחזור. יש? עזרנו? אוקיי, מההתחלה של מה הארס אלמנטל מסוגל לעשות, כי גיליתי שכנראה ניתוקים אקראיים זה משהו שקורה בפרטנר. אוקיי, ארס אלמנטל מסוגל לעבור דרך האדמה בלי להפריע לה, עם הבורו ספיד שלו. לא. בורו ספיד? לחפרפרת יש בורו ספיד, גם לארס אלמנטל יש בורו ספיד, אבל חפרפרת חופרת מנהרה. מה שהארס אלמנטל עושה זה ארס גלייד, הוא פשוט... מתמזג עם האדמה ונדרקה. השאלה היא אם הוא רוצה, האם ארף אלמנטל מסוגל להזיז את האדמה? אני אגיד שמבחינתו, שאת אומרת, אם אתה פשוט שם ארף אלמנטל בתוך האדמה ושם הוא עוצר ואז הוא מנסה להזיז דברים, אם זה מתחת לאדמה סטנדרטית על באיזשהו מישור, סבבה. אבל כשאתה נמצא בתוך הר דחוס, אין לך לאן להזיז דברים, אין לך את היכולת להזיז לאשו. אתה צריך למצוא מקום להעביר את החומר אליו. כן. אנחנו צריכים לעשות את זה יותר מתוחכם, אבל בסדר, אוקיי. אולי היא יכולה לחפור מנהרה פשוט ידנית מאיפה שהיא מתחילה. כמו אברהם. כאילו, אם היית באמת זה, הייתי עושה ממש עם הפורטבל הול, אבל כרגע הוא
לרוקן את הפרוטוקול, להוציא את כולכם החוצה, לבוא כאיזה אלמנטים של אוקיי? ואז לפתוח את הפורטובול הול ולחפור דברים פנימה אליו, לסגור ולזרוק את זה במקום אחר. כן. אוקיי. טוב, אני חושב שזה לא פעד, היא תתחיל לעלות כלפי מעל הדוך. גלגל קוף 20. כן, קוף 20. תשתמש באינספיריישן על זה, סתם ככה, כי אתה יכול. מרשה. אני יכול? מרשה, כן. מה? אוקיי. מידנייט במהירות הרגילה של ארת' אלמנטל היא בכזה פשוט מתחילה לגלוש כלפי מעלה, אני מושג איך לתאר מה ארת' אלמנטל עושה בתוך האדמה. יותר הוא עושה סופרמן דרך האדמה. כן, דאז בסופרמן פיין. אני יותר מדבר אותו כמו גוש קרח על אגם כפו או סמכלי כזה. הוא באדמה כמו סופרמן באוויר, וזה שככה. והיא משיכה בערך ככה עולה איזה חצי דקה ונתקעת. עכשיו, עם התחושות שלה מסביב, מה שנראה זה שנתקלה באדמה. פשוט דרך האדמה הזאת היא לא מסוגלת לעבור. אז היא זזה ימינה שמאלה עד שהיא מוצאת איפה שכן. היא מחפשת כמה דקות מסביב, איפה אולי כן אפשר לעבור, וזה מרגיש כאילו זה סוג של שתי וערב, של אולי יד מסוגלת לעבור, אבל כל הגוף של האלמנטל לא, מדי פעם, אבל בכמה דקות שהיא מחפשת לא מוצאת דרך לעבור את זה. יש לי 5 שעות. אז אני אשרוף 2.5 ולחפש. כמה זמן יש לאנשים בבור? 10 דקות. 1, 2. הייתה כמו 3 או 4. 4 אנשים. אז בערך 3 דקות. מה? 3 דקות. היא חוזרת, פותחת את הבור שהם ננשמו והולכת לחפש עוד פעם. אני חושב שאולי כדאי ש... פותח את הפורטבול הול, משאירה אותו פתוח שם, והולכת לחפש את הדרך שלך אותה. אז בוא נחזיר את כולם לפה. מידנייט, למה שלא תחפשי את החורים של האמבר הולקס? אז... לא, זה, אתה צודק בתפיסה הזאת, וזה אומר כמה לא הגיוני החוקים של, של המבוך הזה. הדרואיד לא יכול לעשות מולדינג, אבל מפלצת יכולה לתאר חופשי. יש... כי אחד השני הוא מפלצת. יש הסבר לדברים מסוימים ואיך הם עובדים פה, ותקווה תגלו אותו בשלב. אז מין את פתחת את הבור? כולם מקבלים איזשהו breath of fresh air, והיא מחכה לשמוע מה הם אומרים, או פשוט מיד נלן את החקיר? לא, היא הולכת לחפש דרך לעבור. אוקיי, מה כולם אתם חושבים? זאת אומרת, הבור היה סגור, לאיזה 4 דקות הייתם בחשיכה של רובכם לא מפריע, ואז אחרי כמה דקות הוא נפתח שוב. ומידנייט, אתם רואים את הפרצוף הארץ אלמנטל של מידנייט, פתח את הבור, ואז היא נעלמת דרך הקיר. כן, אנחנו רואים אותה נעלמת דרך הקיר השני, בצד השני. לא, דרך הקיר באופן כללי. כיוונים זה לא כל כך רלוונטי. כי אנחנו רואים כרגע ככה, אנחנו רואים כרגע ראיית מנהרה. אנחנו רואים את עיגול, ואז רואים את מידנייט, אם לא דרך הקיר ממול, אז פשוט היא הולכת הצידה. הנקודה היא שאם תסתכל על חלל, התעלה שהיא המנהרה, שבשביל כל מי שהולך במנהרות זה שטח מאוד מאוד גדול וחשוב, הוא כלום לעומת החומר שיש שם, וכרגע בשבילה זה... דווקא החלל הזה הוא הבעייתי, מול שער הסביבה. כן, לא, פשוט הבנת, רציתי לראות מה אנחנו רואים. היא מגיעה ופותחת הפורטבול הול, שהידיים היא הצד השני של הפורטבול הול, אז אתה רואה את נפתח אפילו בלי לראות אותה לתוך המסדרון, והיא נעלמת. שירבס מוציאה את הראש מחוץ לפורטבול, מדברת בגלל פטיק, את יכולה להגיע לים? קשת הפטיק כבר לא קיים. עבר יותר משעה? כן. מאז שעבר עושה לך. חשבתי שעברו 4 דקות שהיא נכנסה לצעה. כן, אבל עבר עושה לך איזה שעתיים שלוש.
קיירו, אתה יכול לומר לצל לבקש מאברוס להודיע למידנייט, לשאול את מידנייט אם היא יכולה להגיע לים? ואז שנצא משם? מתחת לים. הקומה הראשונה היא מתחת לים. הקומה השנייה והשלישית היא מתחת לים בלחצי, והקומה השמינית תהיה בטוח שמתחת לים לגמרי. למען האמת, נראה לי שדווקא, שאולי הקומה הראשונה לא בכך מתחת לים, אבל השנייה כנראה... הקומה הראשונה יורד 200 פיט, והעיר יש לה מזח באותו טרן. שנייה, יש מפה של זה בעמוד בקומה הראשונה. והיא צריכה להיות פה איפשהו. באמת? היא לא נמצאת? אין את המפה הזאת? זה... כזה שאתה נותן למישהו, איך קוראים לזה? אדון. אוקיי, מצאתי את המפה. כן, כן, הקומה, הדאנג'ן לבל נמצא הרבה מתחת. כן. בגלל זה, אם ריין היה חופר את דרכו למעלה מפורסקול, הוא היה מטביע את פורסקול. כן. זה תלוי איפה אתה במבוך, אם אתה פוגע בים או ביבשה. אם כדרואיד אתה חופר את זה, ודרואידים תכלס יכולים לחפור את זה, כי טכניקלים יכולים לחפור את זה, אם אתה פוגע בים, אתה מטביע את כל המבוך. אתה עולה מלא לבלים, אבל בזה נגמר המבוך. לא בכך, יש כמה מחיצות שיעמדו בזה. כן, אבל... אבל הטכניק זה לא עבד, אני רוצה לציין. מה אמרת? לטיטניק זה לא עבד בחיצות שאימנו להצחה. לטיטניק זה לא עבד. אוקיי. אתם עושים שם עוד משהו? בבור? אני בינתיים העברתי את הזמן כשאני בבור פשוט בלדבר איתם, לראות אם הם מתכננות משהו לעשות, אם הם חשבו על מה הם יעשו כשהם יגיעו לעיר. אם הם רוצות למצר בפונדק, אז אחת, אז אלימות אומר לך, שמעתי שבקנדל קיפ יש תמיד מקום לאנשים שמעוניינים ללמוד, רק כל מה שצריך זה למצוא ספר מעניין להביא להם. אירן, מה זה קנדל קיפ? גלגל היסטוריה. גלגל היסטוריה. אני אגלגל היסטוריה. ואתה תגיד לי, נו באמת יואל, אני יודע הכל על המבוך ועל... נפגשת עם דמות שמגיעה מקנדל קיפ. אני נפגש עם כל כך הרבה דמויות, נראה לך, אני זוכר את כולם. מי הגיע מקנדל קיפ? הדרגון בורן השחורה. הדרגון בורן השחורה? נפגשת... מן אוף פנדליה, שהיה פלדין דרגון בורן שחור. אני לא זוכר את זה. במיין אוף פנדלבר? קיירו לא היה שם. אבל שחר כן. אבל קיירו לא היה שם. אין לך מושג על מה מדברות. על מה אמרת? קנדל אוף... קנדל קיפ. הארכיון של הממלכה, המקום, משמור הידע הגדול ביותר ביבשת? כן, קנדל קיפ הזה. כמובן. קלקל את הספשן. את יודעת, היום יש הרבה מקומות שקוראים לעצמם כל מיני קנדלים, אז צריך לדייק. בכל מקרה, אני מבין את זה עדיין רוצה להמשיך וללמוד. וזה באנו לפה, פשוט קיווינו שנלמד יותר. הבנתי. כן, אני, היה אפשר לחשוב. איפה קנדל קיפ נמצאת בדיוק אמרת? כי אני... בוא נראה לגבי הסורד קוסט, איפה זה ביחס לכל זה? בין נבר ווינטר, קרוב יותר לנבר ווינטר דיפ ווטר, על החוף. בוא נראה. כן, זה... אם תיקח ספינה, זה כנראה ייקח לך איזה שבועיים, שלושה להגיע לשם. מווטרדיפ. אוקיי. זה דרומה, דרך החוף. אוקיי.
יש אבל כאן בעיר הזאת את, גם יש כאן איזשהו מקום שאפשר ללמוד בו, לא? אתה חושב שקבלו אותנו למגדל של בלקסטף? אני... אנחנו עובדים בשבילה. אולי תוכלו להכניס בשבילי מילה טובה. כמובן, כמובן. שנפגשנו היא צעקה עלינו. לא, איך שם? אתה בתוך הער. מידנייט בתוך הער, שיר אומר. כאן נראה לי יכול לשכנע אותה כמו שצריך, תבקשו אם אין לו עזרה לדבר איתה. פחות או יותר שעה לתוך הלמידה של אברוס, הוא קולט שקלו משדר לו, יש אלף אפל במסדרון. והוא מסתכל עליי מוזר, והוא בא לפתוח דלת. ואתה רואה שהדלת נפתחת, ואתה רואה ככה את אילן מעביר רגל כדי לא לדרוך עליהן שוב, עובר. לרגע הוא עוצר, באמת קלו משדר לך שהוא פותח את הדלת ורואה את הערפל השחור כזה, מה לכל הרוחות, הוא מעביר את היד דרך, אתה רואה את היד שלו עוברת דרך הדבר הזה, והוא צועל פנימה. כשהוא צועל פנימה אתה רואה שהוא מחזיק מין מריחל כלשהו עם כפית וזה שמשהו לבנבן קצפי בולק ממנו, והוא מסתכל עליך, מסתכל על הדבר הזה, what the hell. זה משהו שאני עושה בשביל לוודא שלא עוקבים לך. אני לא רוצה לראות את הספר אחים שלך כשאנחנו נסיים היום. והוא ככה לוקח כפית מהדבר הזה ואוכל. דרך אגב, פספסת. והוא פונה ללכת. זה קורע אותי במיוחד, זה הלך אשר אברוס הציע לו. כן, אני... אני אוכל אולי לזרוק לך... למען אמת, לפני שהוא הולך הוא שואל ככה, הוא שואל אותך, מתי אתם עוזבים? אני מניח שהם יגיעו מחר. אז יש לנו רק את היום. אולי מחר בבוקר. אני מיד חוזר. והוא הולך וסוגר לך את הדלת, ואחרי רבע שעה בערך הוא חוזר עם עוד ספר ועוד כמה אמצעים ומתיישב מהצד השני שלך ומנסה להעתיק ממך את פרייבט סנקטום תוך כדי שאתה מעתיק ממנו את הספר, אחד הספרים שלו, את לג'לדור. וואו וואו. אני אומר לקלו לבוא ולהסתכל עליו ככה ש... אז קלו נעמד פה על הכיסא ומביט בעניין לתוך הספרים שלו כשהוא מעתיק, ואתה רואה אותך כותב, מסתכל עליו, וקלו כזה ככה עם הראש בלבד, ואתה רואה אותך עושה מיקס כזה, ואתה רואה את קלו שטרק עם הראש כמעט 180 מעלות חמוד. וכן. מידנייט, אני רוצה את הקוף 20 הזה עוד 4 פעמים, תרגיש חופשי לשתמש במספרים אם אתה רוצה. על כל אחד מהם. יאללה, זה הזמן לרדת ל-0 inspiration. לא יורד ל-0 inspiration. למה לא? זה היה בלי inspiration? לא. לא, בלי inspiration. עוד כמה פעמים? עוד אחד. אוקיי, אחרי בערך 3 שעות של חיתותים איפה לכל הרוחות הדבר הזה נגמר, מתחיל או whatever, מינט מוצאת מקום שהוא לא בדיוק נגמר, אבל יש רווח מספיק גדול כדי שהיא תוכל לעבור. אני מסתכל על מינט, אני מסתכל על קלו, אני מסתכל על יורדת אנכית ומתחילה לחזור אליהם תוך כדי שהיא סופרת שניות. אתה בודקת בדיוק למטה מאיפה שהיא מצאה את זה, איפה היא יוצאת? היא מנסה כאילו לשים את היד בשביל להרגיש את הטק טק האלה שלו, אבל היא יורדת, היא שומרת על קו ישר, היא מרגישה כאילו... היא מנסה לספור מנקודת... את השתי בערב האלה. היא מנסה לספור מאיפה שהיא מצאת אחור לאיפה שהיא התחילה. כן, ואת השתי בערב. היא אומרת, אם זה שתי בערב אפשר לספור אותם.
אז בוא נגיד ששמעתם ככה עם קצת מנטרה ולחזור ולשנן את הדרך, אז מצליחה למצוא את הכיוון המדויק. זה בערך חצי קומה מזרח העבוד, איזה רבע קומה דרומה. ואחרי 3 שעות של אחרי 3 שעות של כולם בור ובאיזשהו שלב אתם שומעים כזה ואתם רואים את מרבוי מסתכלת על אלימות ואני אומרת מה? דילגנו לאחר הצהריים. אם אתן רוצות לקיירו יש קצת ראשנס פה. כן, אני מביא להן את הראשנס. בבקשה. יאו, תציע להם את הברי שלך. מדבר זה שעכשיו מחליף לחשים. מחליף לחשים בערפל. מנהל מערכת יחסית מאוד אינטימית עם אשף אחר. כן, כן. בערפל. שניהם לבד, אבל אוקיי, בסדר. בכל מקרה. אי אפשר גם לגלות אותם. אז מרבולת ככה לוקחת את הקיט הזה והיא פוסעת לעצמה, לוקחת לנו איזה פרוסת לחם יבשה וכאן פרוסת בשר מעביר את השאר לאלימות. זה אמור לקחת עוד הרבה זמן? אנחנו מצטערים שזה הדבר היחיד שיש לנו כאן להציע לכם לאכול, אבל זה פעם ראשונה האמת שמידנייט מנסה לעשות את זה, אז זה יכול לקחת קצת זמן, אבל... אתן יודעות איך זה חתולים, הם אוהבים לישון. אבל תשתדלו לנהוג בסבלנות, באתי... אני חושבת במנהרה, חרסן לה, מנהרה עושה עם כל עבודה ועוד מסתלבטת על זה. ודרך אגב, זה לא באמת לורד קיירו, כן? הוא חבר מאוד טוב, אבל אולי יום אחד אני אהיה, אבל אני פשוט קיירו. מה זאת אומרת? אתה יכול להפוך ללורד בקלות, רק תמצא מדינה קטנה על אי ותשלם עליהם מספיק זהב כדי שיגידו שאתה לורד שלהם. אוי, אם רק היה לי דבר שיכול לסנן את שיר. אתה צריך לסנן את אימפורים לפחות בגודל הזה. אולי תשאיר לי אחד כזאת. אין לי. מידנייט יוצאת מהאדמה, חוזרת לצורת מידנייט שלה. צורת יומנויד, נמתחת טיפה, מוציאה ברי מהתיק, אוכלת. אוקיי, מצאתי פרצה, בוא נקווה לטוב. וחוזרת לסטון שייפ השני שלה לאותו זמן. רגע, זה לא עולה שני ווילד שייפ לעשות את זה? הנכון, זה אלמנטה. מי די צריכה שעה? לא, חצי שעה. חצי שעה. כן. טוב. We take 30. עוד שמאוד משעשעות היא שדמידנה ייתן את הלחש קטנה. לא חגידו עכשיו 3 שעות? עוד חצי שעה, מה זה חצי שעה באחת השלוש שעות? שריל ושמינית? זה נפחות נותן לכם אולי קצת זמן ללמוד בספר לחשים שלכם. מידנה פרי לשיר, אם מחרקת פרי. חדכה, ומסתכלת על אלימות, אני בטוחה שזה יותר טועי ממה שאת מחרסמת כרגע. לקחת את הברי? זה הרבה יותר טוב, פשוט צריך לסורק את השאר הצידה. שיר שעשת את המייג' הנד ותופן את זה ומאכילת את הראש שלה ומה שהיא זרקה, מוציאה את הראש לאכול. זה... אני לא מרגישה רעבה יותר, זה היה מאוד טעים, אבל יש עוד קיירו? אני קצת נעלב שקיירו... מי נהיית הולכת לשלוח? קיירו, מאכילים אותם באוכל שלה בראשים. אז מי נהיית מתיישבת בתחתית הבור ומתקרבלת לפרצל והולכת לישון ושתי הזדות מסתכלות עליה, ככה זה בדרך כלל עובד אצלכם? את מכירה שנפעמים שדברים עליך לקשים את צריכה לנוח איזה שעה ואז הם חוזרים פתאום? בדרך כלל שותים את התרכיז שהם מכינים לנו. את אף פעם לא נחת שעה אחרי שהשתבק בלקשים כדי שיחזרו? יש לך במקרה את התרכיז הזה אצלך כרגע? וויזרד יש להם כאן הרב. לא, אין לנו, זה מתנדף ברגע שלוקחים את זה, צריך לקחת את זה ולשתות את זה מיד. אתם ראיתם אותי שאתה את זה, מחוץ לחדר של הקרבות.
כן, אבל החבר שלנו הקוסם לידי פעם אמר שהוא צריך לנוח כדי לקדש נחשים. איזה שעה. כן, אבל היא אומרת שיש להם משהו שהם יכולים להשתות. אחרי שנחים בלילה, אז פותחים לספר לחשים ומשננים את הלחשים לאותו יום, זה לוקח איזה שעה. לא, אחרי שאת מתירה לנוח, אחרי שאת מתירה לנוח כמה לחשים, את יכולה לנוח איזה שעה, ואז יש עוד חשים. ערן, מי מדברת איתה? אלימות או מערבולת? מי התחלנו עם זה? אני חושב אלימות. לא משנה, בכל מקרה מי שמדברת איתה אני אומר לה אל תתרחי, תעזבי. אקוס, אקוס, אילם, תפסיק לנסות לעבור את הגיימינג עם הדמות שלך. זה לא פשוט, זה יכול לקרות. לא, זה לא פשוט, אתה לא יודע איך וויזרד עובד בתור שיר. די! אבל אקוס אמר שהוא יכול. לא, אקוס לא יסביר לך את זה אף פעם. שקט שולם, אני רוצה... אז אמר, יש לי עוד. אוקיי, אני רוצה שיהיה כאן שקט עכשיו, די. חפרתם לי בראש. בקורה השביעית זה קרה, יואל. חפרתם גם בתור שחקנים, וגם... אוקיי, אז מה תכנו עכשיו? אנחנו פשוט מחכים ש... מחכים שבינאי תוכל לחזור לווילד צ'יפ שלה. נראה לי שברגל כבר מגיעים למעלה, אבל זה חשוב לעשות את המסלול הזה בפעם הראשונה. אוקיי. מינת נחה, כמה רעננה עושה ווילד שייפ לחזרה לאלמנטל? עם הבור? עם הבור הסגור? ועולה למעלה. כן, היא סופרת את המקטעים ועוברת את החור שלה. היא פשוט עושה דוח למעלה, וברגע שהיא יוצאת מהנקודה שבה היא מצאת המעבר, אז היא עולה עוד איזה כמה, איזה 20-30 שניות, משהו שנייה כמו איזה 100 משהו פיט, ואז פלוש לתוך אזור רטוב, לך, תן לי את הג'ורנל לכל הרוחות, שמסביב היא רואה צמח אחד מאיר אור, והמים מגיעים לה בערך עד עד הירך בתור ארת אלמנטל. אוקיי. ויש אני מניח שבשביל שלב זה גם מוציא אותם כשתיתן להם לנשום. בוא נעביר רגע את כולם לסליזר סוואמפ. סליזר סוואמפ? היינו שם איפה שם? כן. אתם עומדים במים בעומק של 4 פיט, המערה בגובה של 20 פיט, ומים נופלים עליכם כל הזמן, כאילו אתם בגשם כבד. אבל משהו בתוך הבריכה שלידכם מפיק אור ירוק. זה לא איפה שהיה את החברים של הסלד, איפה שהצמח הזה עשה את הרעש? אני די בטוחה שזה איפה שזה הבריכה של מתחת לביהול, לאבוליף. אני רוצה שכולם פה יגלגלו Constitution Saving Throw. באמת, רק 9 בקוביה. בוא נראה מה שלהם. איך זה אלמנטה לא חסין לפויזן? הוא חסין לפויזן? הוא חסין כמעט המון. Damage immunity, poison, condition immunity, extension, paralysis, precipitation, poison, unconscious. אוקיי, לאיך אלמנטה זה לא מפריע. אז שיר חטפה חצי. שתי אחיות חטפו את הכל. ובאמת ברגע שאתם לוקחים רגע וקולטים את המקום שאתם נמצאים, שתי האחיות שניהם פחות או בקיו מקביל מקיעות לתוך המים, ואתם רואים את פשוט משהו שנראה כמו צמחים מטפסים לאט לאט פשוט ככה מתחילים לעטוף לכם את
את המגפיים, את הרגליים, ואתם מתחילים לטפס לאט לאט זרדים כאלה ירוקים. אני מתחיל לראות על הדברים, על הדברים שהולכים לטפס אותנו, לטפס לנו על הרגליים, אלדריץ' בלסט. אז אתה תחס יורה על עצמך. מה? תחס יורה על עצמך. לא, על הצמחים, לא עליי. הם צריכים להגיע מאיפשהו. הם עליך. טוב, אוקיי, אז אני פשוט עולה על המטאטא ורוצה לקחת את מערבולת איתי למעלה, האם אני יכול או שהצמחים כאילו כבר מחזיקים אותי? לא, אתה רואה שאתה, כמה אתה רואה שזה, זה לא באמת צמחים, זה פשוט משהו נראה כמו צמח מטפס, ורואה שאתה יוצא מהמים ומרים אותה איתה, אז לשניכם זה קצת יורד ונעלם ודוהה. אוקיי. מה איתי? לימוד ככה מרים את הידיים. הטיפלינג השני עם היד פשוט שם אותה על הכתף ועד שיר על הכתף. כן, וזה ברור שמשהו פה באמת מפיק אור ירוק מחלי. לא, יותר כפשוט לסגור את הבור. רציתם לנשום, לא? גם נכון, את צודקת. Everybody in, we going רגע, מה אם ייקח עוד איזה שעות למצוא את הדרך, את היציאה הבאה? אני אחזיר אתכם לפה, אל תדאג. אם אתן רוצות, אתן יכולות ללכת ברגל איתי ועם קיירו ונפגוש את מידנייט למעלה. אפשר לעשות את זה? יש לנו מטאטאים, אנחנו יכולים פשוט לעוף למעלה. כן, תחליטו מי יהיה עם קיירו ומי תהיה איתי. לא, שיר, מה את עושה? קיירו צריך לבחור. קיירו בחרת מערבולת, אז הלימוד ככה קופצת על המטאטא של שיר. לידון! אוקיי, רק שתדעי, אני בדרך כלל נפגשים באויב, אני נצמדת אליהם, אז אם את רוצה לא להיות צמודה לאויב, תגידי לי ואני עובר אותך בדרך. השפיט, בדרך כלל עדיף להישאר רחוק ממה שמפריע. I am a sorcerer, I can stay close. אני מעדיפה שלא. אוקיי, בינתיים שאתם מקשקשות לעצמכם, היא סוגרת את הפוטרבול פול, נותנת את זה לקיירו, I'm right back, ופום, לתוך הקיר מצד שמאל. אוקיי. לא שמע על סרפרייז וויזארד. טוב, קיירו, שנמצא את דרכנו החוצה? אחרייך. אוקיי. אני רוצה שמידנייט תגלגל שוב 5 פעמים D20 לשיקולך אם נשתמש במספר ראשון או לא. 1, 2, 3, 4. אחרי 4 שעות של חיפושים פה ושם, לנסות למצוא את דרך העבר, הכל פה נראה חסום, ולמען האמת אני רוצה שמידנייט תגלגל ארקנה בחיסרון. אני יכול לבטל לך את החיסרון? כן. אוקיי. אני אשתמש באינספיריישן? די, דנס, די, דנס, די, דנס, לא משנה. אחרי 20 תמיד יוצא 1. איזון. רגע, האחד זה הגלגול הרקנה? אז זה נראה מאוד מוזר, זה נראה כאילו כל קומה בנויה כסוג של כלוב. היא יודעת שהיא מסוגלת לעבור דרך הקירות כי ערך זה לא משפיע על זה, המבוך לא מתנגד כי זה לא מת שינוי, אבל משהו ממה שהמבוך בנוי ואיכשהו מחולק חוסם אותה ברוב המקרים, עד שמדי פעם מצליחה למצוא איזשהו חריץ מספיק גדול לעבור דרכו. בואו נראה איפה היא הגיעה אחר כך, לאן שיר וקיירו והאחיות הולכות. קיירו, אתה זוכר איך המקום הזה בנוי, או שלהתחיל לזוז ביחד? חשבתי שאת זוכרת. רוב היציאות נמצאות צפון מערב, אז אפשר תמיד ללכת לכיוון הזה. חשבתי שאת זוכרת. למרות שצפון מזרח היה יציאה לקומה של הגמדים. אז בואו נלך צפון מערב. יש סימן שאלה בסוף השאלה הזאת? לא. אוקיי. בואו נלך צפון מערב. איזה קומה אתם? קומה אחת למעלה. כן, שיר יכולה לראות פה קיר ישן, סליחה, קיר ישן עטוף בעובש, דברים כאלו.
אנחנו בקומה של הסלט. היה פה שער? אני חושב בכל קומה יש שער. אני חושב בכל קומה יש איפשהו שער. בקומה הזאת יש שער, אני פשוט לא זוכר. לא רשמתי איפה לצערי. לא רשמת? היה פה שער למעלה או למטה קיירו, אתה זוכר? אני חושב שזה היה שער חסום. אוקיי, אם הייתי יכול וזה לא היה תוקע את כל המחשבים של כולם, אז הייתי מפעיל אקספלורר מוד והייתם יכולים לראות את זה. אז אני פשוט אגיד לכם שמצאתם שער ליד הכניסה, הכניסה אתם יודעים שהיא צפון מערב, מצאתם שער ליד הכניסה שלא צריכים להפעיל, ומצאתם שער קצת דרומה מאיפה שמצאתם את הסלד, שהוא כן צריכים להפעיל אבל הוא יורד למטה. You tested it. עומת 8 רשום לי השער של הגמדה עם המנוי. כן, מצאתם שער עם גמדה ומנוי. שיורד קומה אחת למטה. לא, הוא לקומה 6. אבל הוא דורש מנעול, נכון, צל פרס אותו. נכון, צל פרס אותו. לקומה 6. קומה 6 זה למעלה. ואיזה מקום ראינו את הגמדה? אתם קומה 8, אתם בסדר, קומה 6 זה למעלה. כן, אבל הגמדה והמנעול זה השער ליד הכניסה, זה היה שער ליד הסלד, איפה הוא היה? במקדש? הוא היה ליד הכניסה. ליד הכניסה. אוקיי, זאת אומרת, האלימות אנטיגי בפסד פה הוא מטולל, והוא יביא לך כללה. היא מסתכלת על הפסל שנראה כמו נחש אוכל את עצמו ומטפטף ערס למטה. לא, מי רוצה לגעת בדבר הזה? לא משנה, אני לא יכולה להגיד לך מי לגע בזה. אם אנחנו שמענו אותה מדברת על זה, אני לא אומר כלום, אם לא, אז אני אומר אותו הדבר למערבולת, שאתה מקולל ולא לגעת בו. קיירו מצטרף? אני אף אחרי שיר. אז יאללה. לא עושה את הדמות שלך. לא עושה את הטוקן. רגע. אוי, ועבורי, תעשה את שטריה, תחזור. הלכת לאיבוד. לא. אם אתה בחדר עם האור לפה הכניסה הצמדית העליונה, תמשיך בה, תגיע למקדש. רגע, אני בחדר עם הפסל ועכשיו אני עולה למעלה ל-level entrance. ספר. הנה, מצאתי. ופורטל טו פלורסי. אגב, כמובן שמערבולת איתי לראות ש... כן, פתאום אנחנו נעשה שניהם ביחד. אני מניח שהשער עדיין שצריך לפרוץ אותו מחדש. יש פה שער אבן. בתוך הקשת יש תבליט של גמדה עם עיניים סגורות שמחזיקה פטיש, ובתוך הפטיש, ואחר כך הפטיש קרוב לחלך הזה, ובתוך הפטיש יש מה שנראה כמו חור מנעול. השאלה אם הפריצה של צל זה נוח לתפעל את זה עכשיו, או שעדיין צריך לפרוץ מחדש? לא, צריך לתפעל את זה הכל מחדש. לפרוץ מחדש? כן. אוקיי, אז נעשה את זה בתורות מי שיצליח לפרוץ? אוקיי, אני אתחיל. אוקיי, תתחיל. רגע, מה אתה הולך לעשות עכשיו? אלימות שואל אותך. אני הולך לנסות לפרוץ את המנעול בצורה מאוד מיומנת. אתה הולך לנסות לעקוף את אחד המנגנונים של השערים של הלסטר. זה מה שאחד מהחברים שלנו עושה בפעם הקודמת וזה הצליח. אלימות תופסת את מערבולת, שם אותה מאחוריה ודוחפת את שניהם מחוץ לחדר. Good luck with that. זה בסדר, זה לא התפוצץ פעם קודמת, זה פועל. אוקיי, שקיירו יגגל לי Thieves Tools. כן, זה Slight Offense, נכון למעשה? לא, זה Thieves Tools, זה Dexterity, אם יש לך Proficiency ב-Thieves Tools, ואת ה-Thieves Tools, אתה יכול לעשות גם Proficiency. אוקיי, מעולה, זה כמו ה-Slight Offense שלי, שגם לזה יש לי Proficiency, אני כבר נזרוק את זה. אין לך את ההגדרות של ה-Thieves Tools? נופ. תוסיף Additional Skill, תוסיף Custom Skill. אוקיי. 13. רגע, אני יכול להשתמש ב-Inspiration? אני מבקש שתעשו זה לפני. דמת. טוב, בסדר. אני אומר ששיר מנסה לעזור, ואין לה פרופישנסי בזה. קיירו. אז... אתה רואה ככה משחק עם תוך של המנעול, מנסה ככה לתפוס את זה... אתם שומעים כזה קליק קליק קליק, ואז מין כזה... וזה לא נשמע טוב, זה לא נשמע כמו ששמעתם קודם. הגמדה בדבלית פותחת את העיניים שלה ובוקע משם אור מסנבר שממלא את כל הראייה שלכם, וזה מה שקורה. אוקיי,
מלודי הייתי לא אמורה להיות פה כמובן. Each creature 10 feet of the arc. אז מכן, this is dexterity thing, so dexterity thing. אה, radiant, nice. Radiant? השניכם חוצים מחצי, זה שש. זה משהו שמרגיש כאילו אתם עומדים קרוב מדי לשמש, זה מרגיש כאילו משהו חורך לכם את האור של הפנים, והאור באמת בולט כל כך שרואים אותו בחוץ, ואתם שומעים אחרי שהכל נגמר. אחת מהאחרות שואלת, אמרתי שזה לא נראה טוב, איך זה מרגיש? עוד כמה רגעים. זה מזכיר לי את המשפחה שלי. אני לא יודעת אם זה דבר טוב. זה לא. אתה מנסה שוב? כן. אוקיי. אני מנסה שוב. שנייה, פעם אני על בטוח אצליח. שיר עדיין עומד קרוב? כן, שיר מנסה לעזור לו בלי שיש לו ידע בטיפטוש. אז אבל היא מנסה. היא מנסה להגיש לו את הציוד בצורה מסודרת, מה שנופל לו מרימה, מביאה לו מברג כשהוא אומר מברג. כן, אז אנחנו רואים לך את קיירו מתאמץ שם בפנים, דוחף עוד משהו, מוציא משהו, מחזיק משהו בפה, ורואים לך את העגל זהה של ככה יורד ממורד הפרצוף, ועוד פשוט שלב כזה, שיקליק, I think that, ולפי שאתם קופצים הצידה, השאר נפתח. קיירו, אני חוקינה ליותר סוגי נזק, אתה תדאג לבנות, אני מקספרי שונה. אוקיי, מרבולת, אלימות, בואו תיכנסו. זה בטוח עכשיו? בטוח, בטוח, יאללה, אפשר בוא נשלוף, בוא נשלוף אלדרון. כמובן שיר. כל תמיד שיר מקבלת את אחד, רגע. אתה צריך אני יכול לעשות את זה לבד לשלוף? לא, אני אעשה זה כדי שזה יהיה יותר נוח. לא, אני לא רואה את הקלפים לא מופיעים לי. כן, אני בכוונה אעשה אותם. זה עדיף שאני אכנס, כן? ראשון. זה רק כי לך יש מזל, לשים פשוטי רזיסטנס. זה לא רק קשור, גם אם אני נכשל, יש לי רזיסטנט לאש, יש לי את הסייבינג של הדבל. אני מבין אותך, לשיר יש נקרוטיק, רדיאנט, נקרוטיק, רדיאנט, אסיד פול, פייר, לייטנינג, טנדר. אוקיי, אבל גלגל וויזדום סייב. אהה, איזה יופי שלקחתי רזיליאנט וויזדום. יפה. אבל לי גם היה את ה... למלט מאחיזה, אם קורה לי. אני מקווה שזה לא משהו לך. לזה? טוב, לא אשתמש באינספיריישן לזה. 12! זה לא 23, אז זה נמוך מדי. כן. הגעתי כל כך הרבה פעמים שאני זוכר את הדיסי. למרות שמספיק 22, אבל בסדר. כן. אז שיר... שיר עובר דרך השער, ואתם מחכים איזה כמה שניות, ואז בשלב אחד אחד שואלת, זה בסדר לעבור עכשיו? זה בטוח? למה מחכים? אני עובר. קרוב שאת נכנס, קרוב שאת נכנס, והוא רואה את שיר, בוא נעבור ל... או! זה לא אמור להיות פה. אוקיי, אז אני לא יודע מה דיברת. רגע, אתם נמצאים, איפה שמתי זה? כאן. וקייר רוצה החוצה ושתי אחרות מיד אחריו, ורואים ככה את שיר מסתובבת כאילו היא in a daze, והיא פשוט הולכת לתוך הקיר, ואז ככה מסתכלת רגע לאחור, ושנייה. אוקיי, אז אני מבין שלא קרה לשיר שום דבר. אני רוצה ששיר תגלגל תגלגל D10. ray of infivalment. לא, זה confusion. אז כן, אתה רואה לך, היא הולכת לתוך קיר ואז ככה עוצרת במקום. גלגל wisdom save. ו-D10? היא עדיין ככה, אתה רואה שהיא בוהה באוויר הריק? גלגל וויזדום סייב? אני רוצה לעשות
רוצה לומר לך שהדמות של יואל עם הדבר הזה תקפה את היוניקורן שהיא זימנה. ואני מתאר לעצמי שבאיזשהו שלב אלימות ככה באה לידה, מסתכלת עליה מהצד, היא בסדר? היא לא נראית כל כך טוב, ואז שהיא רוצה מזה. לא, אל תתעלמי מזה, ככה זה בדרך כלל. ערן, אחרי שהיא הושפעה ארבע פעמים במבוך הזה מלחש בלבול, היא מזהה? כן, לגמרי. אז רגע שיוצאת מזה, זה כזה, זה ה-confusion. That was a very powerful confusion. אבל היא גם מקבלת תניליה. confusion, את מכירה? אני חושבת שכן. אז הראשון שעובר בשערים לפעמים חוטף משהו, טוב או רע, אני חטפתי רק רע עד עכשיו. ואת ממשיכה עדיין. אני רוצה גם לקבל טוב. זה לא נשמע דבר כיף. אבל מסתדרים עם זה, זה בסדר. בואי. יאללה, בואי נתקדם, ואני טס עם הארבולת וטסים את הריש. תראו, כאן קיירו חיסל אמברקס. לא ראינו כזה כבר, אני חושב שלא ראיתי כזה חוץ בספרים, ואתה רואים ככה, הן נעמדות לידו ומרימות הלסת, וככה מסתכלות פנימה. לא, אין לך את הגולגולת את השיר. את כל הגולגולות היא אספה? את שתיים אין, זה אחד מהשניים שאספה את הגולגולת, יצאה מזה שהיה פה ומזה שהיה בפינה הזאת. כן, אז את אומרת לה, הנה פה קיירו הרג אמברהול, אתם צריכים להסתכל עליו, what the hell happened to its head? שיר אוהבת לאסוף ראשים, אל תשאלי. אז אם נותנת רגע לשיר ככה להמשיך, ואז מערבו להסתכל על קיירו, אמור להיות, is that supposed to be frightening or reassuring? frightening. באיזה שלב מידנייט עובדת דרך המסדרון שהם נזים וממשיכה כלפי מעלה כזה? אני חושב שבאיזושהי נקודה... אל תלכו על האדמה, חלק מהאדמה ממולפדת, אני לא למדתים. אני חושב שבגלל איך שקומה... לא, רגע, מידנייט לא תעבור לקומה 6, מידנייט תעבור לקומה 7. 6 לא נמצאת באזור, נראה לי. לא, למען האמת, בגלל שקומה 6 כל כך קטנה, שוב אני בא להגיד לך את הדברים האלה, מינן פשוט עולה ברגע שהיא מוצאה את המעבר, ברגע שהיא מוצאה את המעבר, היא פשוט ממשיכה למעלה דרך אבן ואבן ואבן ואבן, וזה ממשיך משהו שאת מצפה שיהיה קומה שלמה, עד שהיא שוב נתקעת בסריג הזה. היא מגיעה בערך איפה שהיא חושבת שזה אמצע, והולכת לאיפה שאמור להיות הקומה? כן, אז... את יודעת שאם את לא תצאי פה, יש לה פחות משאל before you lose it. כן, אבל כמה הוא זז? 50? 100 פיט בראונד אם הוא משתמש בכל התנועה שלו? 60 אני חושב. אז זה כבר יהיה exhausting, אתה יודע, להשתמש בדאש כל תור. למה? זה כאילו תרץ ספרינט. מי קבע את זה? יש לי 30 פיט ברו. נקרא לזה, בואו, full movement זה יהיה 60. אלא, יש באמת חוק כזה או שאתה סתם, זה הומברו שלך? לא, זה בדרך כלל ההגדרה של מהירות מהירה כשאתה הולך או זז, אתה ממש עושה את זה מהר. אין לי מושג למה הסמל של יואל מלמטה קפץ למרכז המסע. אני הזזתי את זה כי ניסיתי לגרור אותו לקומה הנכונה. או, הנה. אבל זה לא עונה לי על השאלה. זה... בדרך כלל שתנה למהירות רגילה זה מהירות רגילה, לנוע בפאסט מובמנט זה בדרך כלל להשקיע יותר. האם יש חוק כזה או לא? לא, זה התיאור התמטי של זה. אם אתה, אוקיי, אם אתה הולך רגיל במהירות הרגילה שלך במשך מעבר לשמונה שעות, זה כבר exhaustion, זה כבר forced march. אם אתה, אז בוא נגיד שבשביל הפשטות המכנית, אם אתה עושה דאש במשך... לא, זה נמצא לך בצ'ייס החלק הזה. למען האמת כן, ברגע שעושים דאש לא ככה בזמן זה עכשיו תחת הצ'ייס רולס שאני לא אוהב. ואתה כן יכול לחטוף אקזושן מאחד כזה ממושך. כן, אפשר לחטוף אקזושן אם אתה לא עושה את זה כמו שצריך. כשמידנייט יוצאת, היא יוצאת במערה, והמערה הזאת היא ארוכה ומוערכת, ויש פה פשוט פרצופים מאבן בולטים מהקירות, וכל אחד נראה כמו הלסטר. אבל כל אחד עושה מין כזה פרצוף אחר, סוג של פייס סטאדי, רק באבן. מסתכלת, אני לא זוכרת את זה. פה יש אכן איקס על הרצפה.
ויש פה מה שנראה כמו יציאה, איזשהו מקום אחר, והרצפה גם מכוסה בגופות, אבל בכזאת רמה של ריקבון, שזה יותר כמו רצפה מעובש. אוקיי, מינד מתקדמת מתחת לרצפה, אבל עם ה... ומדי פעם מציצה ככה עם הראש כזה, וחוזרת פנימה. אוקיי, אז היא ככה עוברת מתחת ומצאת את הראש בתוך אבן, ואז היא מוציאה את הראש והיא רואה בסיליקס מאובן. או, הום! היא נצמדת לבסיליקס והופכת לחתול ומתכדררת שם. אוקיי, בואו נשים את שלב 7 בחוץ בצד רגע ונעבור חזרה ל-6. כן, לאן הלכתם? שיר הולך, מבילה אותנו לאיזה מקום אני מסוגל. אני מבין, אני כנראה עושה עיקוף קטן, אבל אני זוכר את הדרך. אוקיי. אני יודע שאני עושה עיקוף קטן. ופה יש בור. כן, זה למה אמרנו, תעלו רק על המטטים. אוקיי, אז אתם מוצאים אותה משם, סבבה. ופה זה האדמה המתונפת. כן, שגם אתם עפים עליה, זה לא מפריע לכם. והדלת הזו הייתה אמורה להיות סגורה, כי שרנו את הסגורה פעם אחרונה. אז את זה... אני חושב שלא. יכול להזיז את הסימן של יואל שיש למטה, כי הוא תקוע לי על הסקרול וויל. לא, אני לא יכול להזיז את המסך הצידה. רגע, אתה לא יכול להזיז את המסך? לא, רק את הטלפון. ככה אולי? זה עובד? לא. עשיתי reset player video avatar location. לא, לא, אם אתה עושה את זה ידנית, רק אתה יכול להחזיר את זה, כי אתה מוגדר כשם. אבל החזרתי אותו למקום, לפחות אצלי. טוב, לא משנה. נראה אחרי זה. טוב, שיר המשיכה לנות למעלה. הייתי בטוח שכולם יכולים לעשות להזיז את זה. אני עשיתי מפתח שהוא חזר למקום. כן, עכשיו חזר. אוקיי, פה יש אכן שער. כן, אבל אנחנו רוצים לעלות. האמת, מה זה השער הזה? תזכיר לי, איזה סמל יש לו? השער הזה, זה חדר 27. תן לי לשלוף דברים שהתעסקנו בהם פעם. אוקיי, חרוטים לתוך הקשת עצמה יש 6 גומחות קטנות, ובתוך הקשת עצמה על הקיר חרוט תמונה של הר עם שמש מעליו. כן, זה לא הרלוונטי, זה משהו שלא הצלחנו לפתוח. אוקיי, ושחוד לקוח אחר. קיירו, אני חושבת שנגיע מכאן לקומה של ההוב גובלינים? כן, כן, אני גם חושב. אוקיי. אמור להיות... מה הסמל פה? אני אזכר מה צריך לפתוח אותו. אוקיי, 24. שאני זוכר נכון שזה ההוב גובלינים. על הקיסטון של השער יש תמונה של מפלצת חלודה, שכבר ראיתם. אוקיי, היא שונפת. ראש חץ, שהיא מקודם פרקה בחץ, ונוגעת בזה היא מתכת, נקה שיפליד. שיר, אולי כדאי שהפעם אני אכנס ראשון בשער. זה לוחש, איקר, זה לוחש לך? תשמור על הבנות שלא יתפגעו. שתי אחיות לקחות מחסה מאחורי הפינה, וברגע שהחץ נוגע בקיסטון, הוא מתפורר לחלוטין, הופך לאבק חלודה ונעלם באוויר, והשער נפתח. אוקיי, בסדר. שתגיע אליהן שלא ייפצעו, אני מצאו לפצע בדרך. אוקיי, בסדר, יאמור. אני אקלקל את ה-D2. אוהו, בוא נראה מה יצא. סוף סוף. אני חושב שאירן החליף את שיר בדופלגנגר. לא כזה.
אמרתם את זה גם על דיר כשהוא לא חטף קריט. איך אני לכל אחד מעתיק את הדבר הזה? אתה מציג את הקלאפ. לא רוצה. אין ברירה. אני חושב ש... או לא, זה גם תמונה. רגע. זה תמונה, אתה יכול לשלוח תמונה אבל. יש להם טקסט של הקלף הזה? כן, אבל אני רוצה את הטקסט של הקלף. אוקיי, זה לא כתוב לך ב... ערן, זה קלף שאתה רואה באינטרנט, נכון? מה זאת אומרת רואה באינטרנט? זה קלף שאתה רואה על המסך, תעשה לו וקונטרול שיפט צי ואז אתה יכול לבחור אותו ואז אתה תראה בחלון שנפתח לך אתה יכול לעשות משם קופי ופייסט. לא לטקסט. זה מוגדר כתמונה כנראה, לא כ-PDF או... אוקיי, אם זה מוגדר בתור תמונה ולא טקסט... אין פה באמת שום מקום שבו אני יכול לקבל את הטקסט. אוקיי. אתה יכול לעשות חיתוך תמונה לחלק הרלוונטי ולהעלות את התמונה ל... כן, תשתמש בסניפינג טול. אני אשמור את זה לעצמי. אוקיי. שיר עוברת דרך השער. וברגע שהיא מסיימת לעבור, ברגע שהיא עוברת, אתם רואים שיש מין איזה אאוטליין של להבות קטנות שעוברת דרך השער, ואולי זה קצת מפתיע את קיירו, ושאתה יכול להסתכל על זה. Was that supposed to happen? כמובן. אתה בטוח? אתה לא יודע ככה בטוח. איזה שערים קסומים, הכל יכול להיות, אבל זה בסדר, בואו נעבור לפני שהוא נסגר, קדימה. אוקיי, אנחנו בדרך כלל עמידות יותר לאש, אז זה אמור לי בסדר. את רוצה שאני אעבור קודם? אוקיי, אני עובר. לך לא קורה כלום, אבל תן לי רגע לשלוף את המפה. איזה חדר זה? אני זוכר איפה זה יוצא? זה מתחת לאיפה שחטפנו את אזרוק שהותקף כדי להציל אותו. לא, זה לא. אתה אמרת, אז פעם אחרונה זה הביא אותנו לאזרוק. שיר יוצאת מהשער, היא נמצאת במסדרון אבן, השער עדיין פתוח מאחוריה, והיא באמת רואה ש... יש מין הילה של מה שנראה כמו להבות קטנות, לא מפריע לה, לא כואב, לא שורף, לא חם אפילו, אבל she kind of feels powerful, like invincible. ונעביר אתכם לקומה 2. נכון, זה איפה שאמרת שהתבלבלת בשער. נכון. תעשה לי מרכוז. לא התמרכזתם? לא. אין מצאתי אותי. אבל עדיין לא ראיתנו. בואו באמת נחזיר רגע, אולי אני יכול להחזיר את אברוס לדוור מרקור? כן. אני רואה. You can see. I can see. קיירו. ואז ככה, שתי אחרות מסתכלות עליה. אני חושבת שעדיין עולה באש. היא כזה מוציאה, היא כזה תופסת, לא, זה בסדר, אל תדאגי. זה כמו שעושים שריון מקרח, את מכירה? והיא מטילה על עצמה אור אוף אגטיס מרמה ראשונה, ככה. אז אתם רואים לך, אתם רואים על שיר כזה, פשוט שפיצי מקרח, ואיזה דרגה היא מטילה על זה? ראשונה, היא רק... אז זה כזה, קצת ככה, היא מתכסה בקרח, קצת שפיצים בולטים, אבל עדיין נראה כאילו להבות מרקדות על כל זה. הנה, את רואה? זה כמו שריון מגד, אני לא מכירה את האפקט עצמו. אם אתן קוסמות, אולי אתן יכולות להבין מה זה בדיוק? אוקיי, מכאן זה די קומה, מכאן הנתיב די בטוח, אז אין לי שום סיבה לגרור אתכם דרך כולו. אוקיי. סבבה, אז נעבור... אני רק אומר להם שלא יתרגשו משיר, הדברים האלה קורים כל הזמן. אוקיי. זה בסדר, המטרה שלי היא לתפוס את הדברים הרעים לפני שחברים שלי תופסים אותם. אוקיי, זה אחלה נתיב שמצאתם, אבל הוא כן דורש בדיקה של Thieves Duels או לחטוף Radiant Damage. אוקיי, אז אני אעשה את זה. אז אתם הולכים דרך המסדרונות פה, אתם כבר מכירים את הקומה הזאת יחסית טוב, אתם עוברים בשוק גובלינים? לא, נראה לי שיש שתיים.
בעיקרון אין לכם את הברירה, אבל אתם יכולים פשוט לעבור דרכו ולוותר עליו. אם אנחנו לא מבחינים במבט ראשון במשהו מעניין? כשאתם עוברים שם, נראה כאילו שם אולי קצת יותר גובלין ממה שהפעם קודמת, והמקום אחר נראה ערני יותר, ויש פה גם כמה הפתקנים, פחות ממה שראיתם פה, יש פה איזה אחד או שניים שמסתובב ככה, אתם רואים, אוכל איזה המבורגר, מדבר עם השני שמראה לו איזה משהו מוזר שהוא מצא, ואתם עושים את כזה, היי, ביי, וממשיכים למעלה. יש סמלים של המשמר? של פורסטרייק כבר היה שם כבר. מה זאת אומרת סמלים של המשמר? אם הם שמו איזה דגל, יש נוכחות של פורס גריי או... הם יותר ניקו את המקום. כן. אין פה יותר מפלצות. הם השאירו את השוק גובליני, כי הגובלינים יחסית חברותיים. כל עוד לא מצקים להם יותר מדי. וזהו. אז הם עושים צבא, תנקו אותם. אז אנחנו רואים ככה את שיר מסתכל מסביב, oh, I know this place, ואנחנו רואים מונטאז' כזה של היא הולכת דרך קדימה, רואה סמל כזה עם שפיצים על הרצפה, פה ניצחנו את הנציגים של זנתר, והמשיכה יש עדיין כתמים של דם ואיכסה של undead על המקומות הסיימים של פה הבסנו ביהולדר זומבי, ו... אמרתי לו בתוך העין כדי לעשות את זה באמת שזה ביוטי אין דה אוף דה ביולדר. זה היה בדיחה מצחיקה. ואז אתם עוברים ליד השוק, אתם עוברים ליד השוק גובלינים ואתם רואים שהעיניים שלהם פשוט נפערות, כי הם כבר כנראה הרבה זמן לא ראו כל כך הרבה יצורים חיים במקום אחד. והם אפילו אחרי שאלימות מתקשת לעצור לקנות איזה המבורגר אחר בראש לפני שאתם הולכים משכים. האמת שיר קוינג אמר מוגר אחברוש לאחברוש שלה כי הוא אהב את הפעם קדימה. וקומה אחת די נקייה לחלוטין, אתם פשוט עוברים דקה למעלה. רגע, בוא נחזור רגע, בוא נשים אתכם רגע כאן ונחזור רגע לטירה. מי לא מתעוררת אחרי איזה חצי שעה? ומה היא עושה? מידנייט תחזור לנקודה שהיא הוציאה את הראש מאותו... אני פשוט לא רואה איפה אני נמצא, אבל שיהיה... הנה, אוקיי. היא תחזור למקום שהיה את כל העצמות עובש ואיכסה הזה, שהיא הוציאה את הראש בפעם הראשונה. אוקיי, אז היא הופכת לרף אלמנטל ועושה את הדיפ דייב דרך אדם. היא הופכת לג'יינט חפרפרת. אוקיי. משהו שיכול לחפור. מה יש לה שיכולה לחפור? קייב בג'ר? בג'ר, ג'יינט בג'ר. אוקיי. דבר שאני יודעת שהוא איתי יותר. כן. והיא מתחילה לחפור בצורה של בורג. למטה? ספירלה. מהבסיליסק. לא, היא הולכת למקום שהיא יודעת שלמטה יש את החור ברשת. הוא לא פה, הוא היה כמה עשות פיט מחוץ לקומה. לכיוון שלו, ואז היא תחפור כלפי מטה. אוקיי, בתוך הפרפרת היא פשוט ניגשת לקיר הקרוב, מורידה בערך סנטימטר או שניים מהקיר עצמו, ועד שפשוט הציפורניים כבר לא עושה יותר כלום. אוקיי. עוד שורט רסט. You want this? אין בעיה. ברגע שהוא מנסה גם לסלסל לחפור, אז הוא מוריד איזה סנטימטר או שניים של שכבה, ולא מצליח לעבור איתה, אבל אם הוא מנסה לעבור דרך, אז הוא מסוגל. אתה צריך לצייר את המנהרה, נכון? אתה לא יכול לחפור מנהרה, because undermountain resists changes. יש לך את הגריד שמקיף אזורים שמתקן את עצמו פשוט. אוקיי, אז היא תיכנס לקיר ותתחיל לחפש את החור הקרוב ביותר לביתה. אוקיי, היא יודעת פחות איפה זה היה, אז היא מוצאת, היא חפרשי. מרגע שהיא מגיעה לנקודה שבו היא יודעת שפחות או יותר יצאה מלמטה,
פשוט מתחילה לעלות למעלה. כן. גלגל עוד קוף 20. האם קיירוק שמגיעים חזרה לעיר הולך ישירות למועדון הנסתר כדי להגיד שהוא פנוי? לא, קודם כל אני... עד שאתם מגיעים כבר ערב מוקדם, זאת אומרת השמש כבר פחות שוקעת באותו זמן. אוקיי, אני שם אותן מהר, כאילו, את מערבולת אני שם מהר באחוזה שלנו, אני אומר, אני צריך רגע לטפל בכמה דברים, אבל תישארו כאן, אתן תמיד מוזמנות לאחוזה. אנחנו כבר, יותר מאוחר אני אחזור ונדבר על הפרטים, ואני אנסה לדאוג לאחותך למכתב, אוקיי? אוקיי, אז אתה מציל להם את האחוזה, אתה מכניס את פנימה ואומרים, תרגישו בנוח, ואז תוך המטבח יוצא... אתם רואים, כשאתם יוצאים מתוך המטבח, אתם רואים עבר לדלפק פשוט מין מוהק שחור כזה, לא ממש מסודר, והוא שם ידיים ירוקות על הדלפק, מושך עצמו למעלה. מי אלה? ולמה פה? הן אורחות קבועות שלנו, ואתה תתייחס אליהן בכבוד. וזהו, אני אומר את זה ואני אף חזרה משם. היי, זה לא! אני מזכירה לך שצל אמר לך להיות פה ולטפל בפונדק. אמרו לי לטפל בפונדק, לא בכם. אנחנו חלק מהפונדק. את לא עושה אמץ. נכון, בני אדם גם נמצאים בפונדק. ואני לא בן אדם, ואני לא בת אדם, אני יודעת, אבל זה עדיין פועל. אז, אם לא באמת תתנהג כמו שצריך, אני אגיד לצל שאתה לא הקשבת לו. והוא חוזר למטה, ואת רואה שיש איזושהי כוס אחת עומדת על הדלפק, אז פשוט יד אחת מן המטה לוקחת אותה וחוזר חזרה למטבח. מידנייט חוזרת לאותו מסדרון מלא פרצופים, פחות או יותר עם הנשימה האחרונה שלה. אחרי עוד 5 שעות, כבר עכשיו כבר מבחינת מידנייט עכשיו מאוחר. מידנייט... תעשה חצי שעה מנוחה, תהפוך לציפור ותעוף הביתה. דרך כל המסדרונות. זה מסדרונות קרובים לבית, יש לה באסיליסק וישר הביתה שלה. על הטירה. היא קוראת לטירה עדיין בית. כן. אוקיי, לאיזה קומה ומאיזה כיוון נכנסת? You can pretty much choose. כן, מהגג. מהגג דרך הדלת הסודית? אוקיי, בואו נשים רגע את כולם בהתחלה ונגיד ש... רגע, מהגג הדלת הסודית היא פה, אני מאמין, נכון? לא יודע. לבל 1, לבל 2, לבל 3, לבל 4, כן. כן, אוקיי, אז מה שיש פה שמעניין, אני צריך לחשוב על זה בדיוק מה קרה שם, אבל אנחנו חוזרים לאברוס ובסביבות 22:00 אחרי שדי דילגת על ארוחת צהריים, דילגת על ארוחת ערב, אילן עצר באיזשהו שלב והלך להביא לעצמו משהו לאכול ובסביבות 22:00 אברוס מסיים. הוא היה צריך להעתיק לחץ של דרגה 4, אתה צריך להעתיק לחץ של דרגה 5. אז הוא יכול עכשיו לעצמו לעשות הסקה ולסיים פחות באותו זמן. זה אומר שהאלבון של אברוס הרבה יותר קשה. לא, הוא יכול להרשות לעצמו לעשות הסקה ולסיים פחות באותו זמן. אז ברגע שאתה פחות או באותו זמן, אתה מסיים ואז הוא כזה עושה את ה-last flourish על הכיתוב שלו ובודק את העבודה שלו, סוגר את הספר. זה היום מועיל. תענוג לעשות איתך עסקים, הוא מושיט ליד. אתה רואה שהוא חושב על זה לרגע? הוא מסתכל לך על היד לראות אם יש משהו שאולי לא בסדר ואז הוא כזה... ולחוס לך את היד ככה... נקרוטיק טאץ'. איי, איך ידעת? טוב, בעבוד. ואם הייתי רע הייתי אומר עכשיו לרן להטיל זה כי אני עושה מודיפיי ממנו.
אבל אני אדם נחמד. אוקיי. אבל אני מניח חוזר חזרה לחדר אורחים לישון. מה קיירו ושיר עושים? קיירו... ושוכב במיטה. קיירו טס במהירות האפשרית למקדש. לפחות אם זה בערך אמור להיות מקדש. קיירו מחפש. אתה, קיירו יודע ללכת, הוא היה שם, הוא די מצא את זה בעצמו, אחרי שהוא עקב אחרי כמה אנשים, ואתה מגיע לאותו מקום שאתה רואה שאיפה שאמור להיות מדרגות לאיזשהו מרתף, אין. אוקיי, אז אני נוחת על המדרכה ואני עדיין הולך לכיוון איפה שאמורות להיות מדרגות. אתה הולך ככה בזהירות ואיזושהי נקודה הרגשה עוברת דרך הרצפה ואתה נוחת על המדרגה שמתחת ולאט לאט יורד כלפי מטה ואתה פותח את הדלת, יש את אותו, אתה ניגש לדלת, יש שם את אותו בחור גברתן מסתכל עליך ואז הוא פשוט מסתכל עליך פעם אחת ואז צורק לאחור, בוס, החבר החדש שלנו חזר ואתה שומע שם בפנים צעקה בקול קצת גבוה, מה לכל הרוחות? התקנים מפגרים. בסדר, בסדר, תן לי להיכנס, כבר נעשה את זה פה עכשיו. אם הוא פותח את הדלת אני נכנס? כן, הוא פותח את הדלת ונכנס, אתה רואה את אותו בליל של אנשים שמסתובבים פה. רוב הנוכחים הם אכן not people of high repute וכן, נראה כאילו אנשים ש בעבודה לא סטנדרטית וחלקם מסתכלים עליך ו נהיה, למה יש לי פה שתי דוגמאות של אותו הדבר? לא אמור להיות פה שניים של אותו הדבר. עוד שדובלתי. אוקיי. ואז אתה רואה את סמר יושבת על, יושבים על הכיסא שלהם ומסתכלים עליך. לא אמרת על שלושה ימים? אכן אמרתי את זה, אדוני, אבל אני קלוקידה. אבל אני ניסיתי את המהירות... הגעתי לכאן במהירות האפשרית ולשמחתי הצלחתי להגיע כבר עכשיו מכיוון שזה עניין מאוד חשוב לי ואמרתי שלושה ימים למקרה שאני לא אצליח להגיע לכאן בזמן. מה אם הייתה לי פגישה חשובה היום בערב בגלל זה שביטלת? מה אם קבעתי לעצמי פגישה חשובה היום בערב למקרה ובגלל שביטלת? במידה הזאת אני אגיד לך ערב טוב ואני אחזור עוד שלושה ימים ביום שציינו. אתה שומע את השומר הגדול שאתה אחר כך מגחך לעצמו בכבדות ואז משתתק? פאק, בוא נעשה את זה כבר. אוקיי, אז אני קודם כל אני פותח את הפורטבול למטה, אני שם את המטה שם ואני מחזיר אותו. הם מובילים אותך להצידה, לאחת מהדלתות שלא ראית נפתחת והם נגישים אחד לדלתות, פותחים אותה ונותנים לך סימן להיכנס. נכנס? אני נכנס לחדר מאוד מאוד קטן ופשוט. יש עליו... ארבעה אסנס ותגלגל דמות חדשה. יש שם מה? ארבעה אסנס בפנים... יגלגלו דמויות חדשות. זה חדר מאוד פשוט. זה חדר מאוד פשוט. יש בו שולחן זכוכית ו... לא, יש משולחן עץ, אבל עץ איכותי ואתה רואה שזה באמת עץ איכותי הוא חום ומבריק אבל יש בו כמה כתמים אדומים כהים יותר ואכן במרכז החדר יש מין מחזיק אפרונות אבל אין בו אפרונות, גם אין בו עטים, אין בו קסות דיו, אין בו נוצות דיו, אין כסת דיו נראית לעין. יש שם כמה מטות, מה שאני יודע כמו מטות קטנים, בערך ככה, בערך עובי של אצבע ממתכת
עם הראש כלפי מטה. זה ככה שאתה רואה את האבי שלהם. וסמר לוקחים אתך את הכיסאות, ומתיישבים מצד אחד, ומתיישבים לך להתיישב מצד שני, ואז הם מוציאים את המגילה הזאת, שהיא נראית כמו עשויה מאיזשהו אור של משהו, אבל ישן, לבן, ופשוט מניחה את זה על השולחן, הם פשוט מניחים את זה על השולחן לפניך, ודוחפים את זה לכיוונך, ואתה רואה אותך, זה סגור בסרט מאוד נחמד. אוקיי, אני בוחן רגע את הסביבה. מי נמצא בחדר הזה? רק אני ו... רק אתה והם. אוקיי, אני פותח את הסרט הזה, פותח את המגילה באיטיות, בזהירות, ומתחיל לבחון את מה שכתוב. אוי, לא באמת. אני מת? לא, אני חושב ש... אני חושב שאיכשהו הצלחתי להעלים את מה שכתבתי, אוקיי, כי הוא כנראה שכפה לי את זה בצורה מוזרה. בוא נראה שזה... אני אמתין שהקסם יגרום לכתב הסתרים לפענח את עצמו. אוקיי. אתה פותח את זה, ואתה רואה כתב צפוף. זה פשוט... אתה רואה פשוט שורות על גבי שורות על גבי שורות, אתה רואה באמת ככה התייחסות ל... זה דבר שם, הכותרת הגדולה, כתוב שם Contract for Acquisitions of Services, ואז מתחילים לדבר על מי נותן לך את השירות, third party, first party, second party, first party, third party, כל מיני דברים כאלה של מה אתה נותן, מה אתה מקבל, מה כל הדברים שרלוונטיים אליך, ולמה אתה שמת מקום לחתום, ואני אתן לך גישת ראייה לחוזה הזה, כי הוא קיים. אוקיי, מעולה, ואני גם רוצה לקרוא אותו. הוא נמצא עכשיו בספרייה שלך. ובאמת, אתה בריפוף מהיר על הכתוב, אתה רואה שבאמת כתוב שם כל מיני דברים שאתה מתחייב אליהם ומה אתה מקבל בתמורה, ואז למטה, וקשה לפספס את זה שלמטה כתוב, נא לחתום פה, נא לחתום בדם. אוקיי, אז בזמן שאני קורא זה אפשר בינתיים לעבור לראות מה אנשים אחרים עושים. אני חושב שבגלל שעכשיו 11, אוקיי, מה שיר עושה? שיר הולכת לחברים שלה הקוסמים שהביאו אותה לכאן, או מביאה להם רשימה של החפצים לקוסמים שהיא צריכה לקנות, את הכסף ואת העובדה שהיא צריכה עוד 250 דפים בשווי בדיו ו-250 זהב לכתיבת לחשים, אומרת כן, זהב של אינסנס, 4 רצועות של אייבורי בשווי 50 זהב, דפים לכתיבת לחשים ודיו ב-250 זהב, ואני צריכה ללכת לחפש כמה אנשים שיקנו חפצים קסמים, אז אני אפגוש אתכם מחר בבוקר עם החפצים שתציגו לי את זה, כי זה הכסף, זה הזהב. ברגע שאתה אומרת להם קטורת וחומרים לכתיבת קסמים, הוא מיד מוציא איזה ארגז קטן, ואין שם הרבה, אין שם מספיק, אבל יש שם קצת. את יכולה לקחת קצת מזה, אם את רוצה את שווי המלא, אז מחר כנראה יהיה רעיון יותר טוב. לגבי שנהב, כנראה שאפשר למצוא פה בעיר, לא בטוח, אבל אני צריך לשלוח את אחד מהחברים, אחד מהאחים למסע קניות, אז אולי מחר, אחר הצהריים, מחר בערב. מחר בערב, אין בעיה. זהו? זה הזהב שלכם? כן, אני הולכת לחפש מישהו שימצא לי לקנות כמה חפצים קסומים. אוקיי. אני שולח לך רשימה, ערן, עוד רגע של 5 חפצים קסומים, פומן, A1, שלח את זה בצ'אט של בדיסקורד, אנחנו נדבר על זה כשאני אסיים את השידור, עכשיו בערך 11, אז רק נגיד שמידנייט, למה אם אתה משהו הפכה? לאיזה איזשהו ציפור? קווצל, כי זו ציפור קטנה שלא נראית לאף אחד. קווצל הוא לא יוג'? כן. אוקיי, אז דבר ראשון, קשה לה להיכנס דרך הדלת הסודית, הדלת הסודית מיועדת ל... חטאת הנטירה היא הופכת למינה. אוקיי. המסדרון אני מספיק גדולה לאכול אותך, אל תתעסק איתי, שמגיעה לנטירה היא מתכווצת. וכשהיא באה לחדר של עליו, שבתוכו יש את המעמד של הטירה, אז היא רואה את קורוק כזה שולף אבן מהרצפה, מסתכל עליה, ואז ככה חופר עוד קצת, ואת רואה שמת שאריות של אמבר הלקס עדיין פוזרו פה באזור, ונראה שהוא ככה מוצא עוד איזה אבן, צורק את הצידה, וברגע שהיא הופכת לקווצל ואף על המעלה, מסתכל עליך, ואיזשהו אבן מאחורי מידנייט מפספס אותה תוך כדי שהיא טסה. אוקיי,
היא צורחת עליו כציפור, כאילו יום פגר, אבל עם ציפור, אז הוא לא מבין את זה. מינה את יורדת בסולם למדרגות בקומה העליונה ונכנסת, ודבר ראשון שהיא שמה לב אליו זה שכשעוד נכנסתם לפה כל דלתות היו סגורות ותקעו בהם איזשהו מטבע, ועכשיו כל הדלת שהיא רואה פתוחה. היא עוברת ליד החדר הריק, פתוח, מלוכלך אבל עדיין ריק. היא נכנסת לחדר שבו היא ראתה את ההומונקולוס משמיד דברים, וגם שם פשוט מבולגן עדיין ואין אף אחד, וככל שהיא מתקדמת היא שומעת מין קווץ' נויזז כאלו, וכשהיא עוברת ליד מה שכנראה הוא המעבדת אלכימיה, היא רואה סלד שחור עומד ליד אחד השולחנות, ועל השולחן יש את הגופה של של הומר, והוא פשוט בוצע בחלקים. ואז מסתכלת עליו, עומד מסתכלת עליו לרגע, הוא מסתכל חזרה, או, הוא חזרה הביתה. ופה אנחנו נסיים. רק רוצה להגיד בשלב הזה, שבשלב בערך בערב, בלילה אחרי שאברוס מסיים, הוא שולח סנדינג לקיירו, הגעתם והכל בסדר? לא, הם הגיעו, הם פשוט החליטו לנטוש את מידנייט עם מטטים ולראות אם הם יסתדר את זה. התשובה שאתה שומע זה פשוט, אני ושיר הגענו, מידנייט כנראה עדיין בדרך, אני עכשיו חותם על חוזה, אני עכשיו קורא חוזה, לא להפריע. ואני שולח הודעה למידנייט אחרי. של מידנייט הגעת והכל בסדר? היא עשה לסלט. בבית בטירה יש לי סלט שחור מכוער שאני צריכה לטפל בו. היא רואה את ההומונקולוס מרים את הראש שלו, פחות או כל הקרביים שלו בחוץ, למה שעוד אפשר להוציא ממנו. הוא מרים את הראש, באמת, במבט של אימה ותחינה, מסתכל עליה, help! ואז הסלל כזה, oh, shush you, ומועך אותו. ואני שולח הודעה לשיר, סלל שחור, אני מבזבז את כל הסלל שלי, סלל שחור בטירה של מידנייט, הנה. שווה לבדוק בדרך חזרה. רגע, אין לך רק שני סנדינג? איזה לך איזה סנדינג? זה לא הדרך השלישית. רגע, לא הייתה לנו אבן לשליטה על איזשהו סלאט באיזשהו צבע? ירוק. אה, הם ירוק. זה ירוק. אבל לא מביא לנו ירוק, אני אומר לך. לא, אתה לא מבין. לא הייתה ירוק הנכון. אתה יודע מה? אני אסביר לך איך זה עובד. זה לא שירוק של עוד הסלאטים ירוקים ושחור של עוד הסלאטים שחורים. לכל סלאט יש אבן ייחודית. ולכל סלאט במבוך יש בדיוק מיקום מדויק איפה נמצאת האבן שלו. והירוק של שיר היא ניסתה על שני סלדים או אחד סלד ירוק שפגשנו וזה לא פעל עליהם, אז זה לא תל. בכל מקרה שיר עונה, אני אבדוק עם קיירו ואולי הוא יצטרך להישאר ואני ארוץ למטה לעזור לה, או ההפך. זהו, אז עכשיו אותו הבוקר שבו התחלנו, אותו יום שבו התחלנו, אבל ערב מאוחר, כבר זמן לישון, רק שקיירו באיזשהו חדר, זאת אומרת, אברוס בחדר המפואר של המרצה המתארח, מה שבא לו, הוא יכול להזמין אוכל למטבח, כנראה לאמצע הלילה, והכל נוח ונחמד, אפילו שולחן לעבוד אם הוא רוצה, ואני מניח ששיר לך חזרה לאחוזה, לחדר שלה. שיר בלילה מטיילת, מתחילה לחפש אנשים שיחפשו בשביל החפצים. לא בשעה הזאת, לא בשעה הזאת. היא תחפש אנשים מהזוטרים וכל מיני כאלה שפועלים בלילה, מקסימום היא תחזור לשון. וקיירו, פחות אל תוך הלילה, קורא חוזה שנדע כאילו נכתב על ידי איזשהו שטן רציני, ומידנייט עומדת face first with the black slud. אוקיי. אני אגיד את זה ככה רק, שיר כל הלילה מחפשת לעצמה parry fat of proof against poison. שיר יכולה פחות או לבלות
לא, כשהיא מחפשת חנויות כאלו שפתוחות, כולן סגורות. היא מוצאת כמה פאבים פתוחים. כן, היא מחפשת פאבים, מחפשת בביור מקומות איפה שגנבים מסתובבים. שם היא מחפשת. אתה מבין? היא מחפשת את הסלד השחור, לא אני. אני הלכתי הביתה. אוקיי, בוא נדבר על זה אוף סקרין, רק אם יש מישהו שחושב שמגיע אינספיריישן ואתן לשאלות האלו? אני חושב שמגיע אינספיריישן למידנייט על שינוי צורת המעבר במבוס. יוצרת מסלולים. זהו, זה עוד לא גמור. כשהיא תמצא איזושהי דרך יציבה, אז נדבר על זה. סבבה. אני חושב שקיירו קידם את הראשית. עדיין אבל לא סיימתי, עדיין לא חתמתי. אוקיי, בסדר. אבל סיימת גם עם הטיפלינגיות, חתמת את הראשית. עדיין לא סיימתי לדבר איתן. גם, כן. זה מתקרב, זה מתקרב, אני לא רוצה לצבור עם ספרי. לא היה שום קרב המפגש הזה, אני לא שתמש בכלום. אני יודע, אבל זה מה שמפחיד, עדיין יש לך מלא. בוא נראה. לא? אף אחד לא רוצה משהו? בעיקרון נירית, כן עמדה על המבוק, על ההפרדה בין הקומות. Something meaningful about the world. אתה יודע מה, אני אתן לשיר או קיירו, אם אתם רוצים, את המיפוי של דרך גנית כלשהי לחזור חזרה, רק שזה עדיין לא הכי קל. זה לשיר, שיר הזה שמצא את זה. סבבה, הבעיה היא אז זרן יש לך אחד, כי שיר לא השתמשה במפגש הזה, כי... אוקיי, שוב, זה מה שאתם יכולים להגיד לי, אנחנו לא רוצים לקבל על זה, אני בסדר עם זה. לא, אני בסדר, רציתי להשתמש על החיפוש של החפץ בשביל ההלכה, על ה-D20, זה. אבל לא, הגענו, נשתה שפעם הבאה, ואינסטרנט, קח אחד. טוב, אז נראה לי שזהו. אני אסגור את השידור בזמן זה. להתראות לכולם, תודה שצפיתם, או צפיתם מאוחר יותר. אני אשתדל עכשיו שבאמת דברים יהיו יותר מעניינים אישית, וקצת למהר את החלקים הפחות מעניינים של המבוך לדעתי, ו... I don't know, I had fun. לילה טוב. זה היה כיף. לילה טוב.